קונספט. אני עם חולצה של בית ספר שדה שער הגיא. זאת הייתה יוזמה שלנו לעשות כאן במשך 5 שבועות, לתפוס איזה אזור ולרשת אותו. היה סיור בוויללמה, עטרות, היה עוד סיור בעקבות אצ"ל והליכי בשפלה שבוע שעבר, עכשיו הסיור שלנו בעקבות מבצע דני, ויש עוד בהמשך, שבוע הבא ועל מעבירה, ועוד שבועיים ברמלה, שזה אני מעביר. אז זה הקונספט של בית ספר שדה שער הגיא. באמצע השבוע התקשר אליי עמית, אמר בוא נלחץ ידיים ונשתף פעולה. אמרתי לו יאללה נלך על זה, ותוך פחות משעה, שעתיים כבר, זה היה 10, 20, 30, 40, איפשהו ב-60 אני כבר ויתרתי ויצאתי מסקנה שלנו צריך להשתלט את כל הטלפונים. אז בנוגע לקבוצת וואטסאפ, מישהו שאתם מכירים, הוא לא נמצא, תכניסו, אנשים שואלים שאלות, תענו להם, כי אני לא אצליח להשתלט על זה תוך כדי הדרכה. אז זה על הקונספט בכלל של לאיפה נחתנו. אז תמיד אתם מכירים, אני צריך להציג אותו. נמצא איתנו גם פלג לוי, שהוא בשבילי, תראו, אני מרגיש כמו איזה ילד בן 17 שפוגש את כוכב הכדורגל שהוא מעריץ ככה, אז... תסתכלו בערוץ שלו ביוטיוב, תתחברו גם אתם. אז כבוד לנו ובמיוחד בשבילי שהוא בא לפה כדי לצלם ולהסריט. אוקיי, בסדר, בסדר, זהו, הוא חוזר לאוזניות שלו, לא נפריע לך יותר. אוקיי, טוב, אז בואו ככה נצלול לתוך הנושא. למה מבצע דני? אז נכנסתי לוויקיפדיה וספרתי על כמה מבצעים במלחמת העצמאות יש ערך בוויקיפדיה, והגעתי ליותר מ-50. אז אפשר לעשות לכאורה 50 סיורים מכובדים, אז למה דווקא דני? אז לחובבי הטריוויה שביניכם, תשימו לב כמה פעמים במהלך הסיור אני אגיד בפעם הראשונה. כי מבצע דני במובן מסוים אולי אבי המבצעים של צה"ל, כלומר אפשר לחלק את ההיסטוריה של כוח המגן העברי מלפני מבצע דני ואחרי מבצע דני, שתי עולמות אחרים. אז בואו ניגש ככה אל לב המבצע. אנחנו נמצאים ב-10 ביולי 1948, סיום ההפוגה הראשונה ותחילתם של קרבות שיכונו קרבות 10 הימים. מי שאל את עצמו מה העניין של הכותרת של הסיור 10 ימים ו-47 דקות, אז מבצע דני הוא המבצע המרכזי בקרבות 10 הימים, לכן 10 הימים. על 47 דקות אנחנו נדבר כשנהיה בשוהם. בינתיים 10 ימים. אז קצת על הרקע של המבצע. מלחמת העצמאות בגדול אפשר לחלק אותה לשתי חלקים נפרדים, שכל אחד מהחלקים האלה אפשר לחלק עוד פעם לשתיים, ככה שזה 4 חלקים. חלק ראשון זה מלחמת, מה שמכונה על פי ההיסטוריונים, מלחמת האזרחים, מכ"ט בנובמבר עד אי באייר 1948. נלחמים כוחות המגן, הגנה, פלמ"ח, אצ"ל, לח"י, מול כוחות מקומיים. זה החלק הראשון של המלחמה. החלק השני הוא כבר מה-15 במאי מתחילה הפלישה של מדינות ערב. בחודש הראשון למלחמה הזאת הוא מכונה חודש הפלישה. קרבות מאוד קשים שבגדול צה"ל מתגונן מול מתקפה של ארצות ערב. אחרי החודש הזה, ב-11 ביוני, מוכרזת ההפוגה הראשונה, ובינתיים ההפוגה, זה נשמע כאילו טוב, אפשר להריץ את זה ככה, בוא נריץ חודש, נעביר את היוטיוב ל-1.5, לא קורה שום דבר, ומתחיל עם הקרבות. לא, זה לא ככה, הפוגה הראשונה היא חלק מאוד מאוד משמעותי במלחמה עצמה, דווקא הפוגה. כי מה קורה בהפוגה? צה"ל עובר מהפכה. קודם כל, נקדים, צה"ל בכלל מוקם. באופן רשמי צה"ל מוקם ב-28 במאי. למה זה לוקח שבועיים? כי בן גורן רוצה לחכות שבועיים, אולי בינתיים אצ"ל והלח"י יסכימו מרצונם להצטרף לצה"ל בלי לחצים. מחכים שבועיים, צה"ל קם ב-28 במאי. בעצם אתם מבינים שכל ההתארגנות של צה"ל כצבא ולא כמחתרת בהתקדמות, כל זה קורה במהלך ההפוגה הראשונה. במהלך ההפוגה צה"ל מסתדר מבחינה ארגונית. צה"ל מגייס. אם צה"ל במאי 48 זה 30 אלף לוחמים, בסיום המלחמה
מגיע ל-100,000. כלומר, יש גיוס מסיבי, גם פה בארץ, וגם של אנשי גחל, שיורדים מהאוניות ומיד מתגייסים ככה שצהל גדל וגדל, וצהל גם כן מתחמש. אנחנו ניגע בחימוש של צהל, כך ממש כאן במקום הזה, בעיקר הסיפור של חיל השריון. רק בסוגריים אני אגיד, ככה נקדים את המאוחר של דעתי, היה צריך לבנות את יד לשריון ממש כאן. אבל תכף נגיע לסיפור הזה. אז צהל, בפתיחת קרבות עשרת הימים, הוא כבר צבא, והוא מביא את עצמו לעמדה של פייבורית. כלומר, צהל עכשיו הוא החזק, ובמדינות ערב הם המתגוננות, וצהל בעצם יכול לבחור לעצמו את המקום והזמן ולצאת ליוזמה התקפית ראשונה. כלומר, מבצע דני זה פעם ראשונה שצהל יוצא למבצע התקפי בסדר גודל, סדר גודל של אוגדה. תכף אני נפרט את הכוחות. בעצם יוזמה ראשונה של צהל. אז זה פעם ראשונה שאני אומר פעם ראשונה. עכשיו זה פעם ראשונה שצהל מפעיל סדר כוח של אוגדה. רק ככה לטובת מי שלא עבר שירות צבאי, קרבי או מי שהיה וכבר לא זוכר, מה זה אומר אוגדה? תשימו לב שכל המושגים של המחתרות תמיד מתחילים בפי. נכון? יש פלמח, הפוש, הפליאם, הכל פי, פי. למה פי? כי הכל זה פלוגה. מה זה פלוגה? זה סדר גודל של 80 איש. זו המסגרת שבה הכוח המגן העברי יודע להילחם פלוגה. וזה גם המסגרת, גם האהבה, הכל סביב, כולם מעריצים את המימפי, אבל אף אחד לא יודע מי המגד. זה המחתרות. וצהל מביא את עצמו במהירות, תוך כדי מלחמת העצמאות, איפשהו בפברואר, מתחילים לקום גדודים. רק לקראת אפריל 1948, פתאום מתחילים לצוץ גם חטיבות. ומחטיבות, עכשיו פעם ראשונה שמפעילים סדר כוח של אוגדה. אז כאן, לצורך מבצע דני, מקימים אוגדה, ומפקד עליה יגאל אלון. אני שלחתי לכם בקבוצה את התמונות שאני אראה במהלך הסיור. יש לי גם, איפה נמצא את הדיק שלי עכשיו, הנה הדיק שלי. יש לי גם את התמונות שלי פה, אבל גם האיכות לא משהו, וגם אנחנו הרבה אנשים, אז עד שאני אראה לכולם את התמונות, אני ממליץ לכם לא לחכות לי, ופשוט להסתכל בעצמכם. אז כדי להבין את המבצע יותר טוב, אני רוצה לעשות לכם היכרות עם הדמויות המרכזיות שילוו את האירוע הזה. מי שעומד בראש האוגדה שקמה כאן, הוא האיש כאן, אם זה מהצד שלי, מצד שמאל. יגאל אלון. יגאל אלון, מפקד על אוגדה, רק תבינו מה סדר הבן אדם, הוא בן 30. בן 30, מפקד אוגדה. כוללת את תחתיו, האוגדה הזאת, יש לנו את חטיבה תפתח, חטיבה 8, הם יפעלו בזרוע הצפונית, תכף נסביר מהזרועות, עוד חטיבת קרייתי, עוד כוחות מסוימים מהראל, ואם עוד שכחתי מישהו, תפתח, הרי, אני אזכר, הייתה עוד חטיבה, אבל בסדר, לענייננו זה מספיק. יגאל אלון, בן 30, עכשיו תבינו, מי מפקד האוגדה הראשונה בצהל? איזה קורס הוא עבר כדי להיות מפקד אוגדה? אז יגאל אלון, הוא אפילו לא עבר קורס צינים. היה בג'ואר קורס מקים, הוא עבר אותו. אז אבא שלי כבר צעק כאן קורס ממ"מים. אז הוא לא עבר קורס ממ"מים, למה? כי הוא היה זה שפיקד עליו. אז הוא לא השתתף, אז הוא אפילו לא קצין, והוא מקבל את הפיקוד על האוגדה הזאת. עוד איש חשוב כאן באמצע, אפשר לראות את יצחק שדה. אם יגאל אלון בן 30, בן כמה יצחק שדה? הוא כמעט כפול. הוא, לא, 58. הוא נולד ב-1890. הוא מכונה הזקן, נכון. יש לנו שתי זקנים. יש את הזקן יצחק שדה ואת הזקן בן גוריון. ושתי הזקנים האלה לא מסתדרים. אז שנבין, אם יגאל אלון המפקד, יצחק שדה הוא מפקד חטיבה. איך זה יכול להיות? הוא כפול ממנו כמעט בגיל. כאן, מאיפה התמונה הזאת? זה מעלייה לחניתה, שבו רואים את יצחק שדה מחבק את שתי החניכים שלו, מצד אחד יגאל אלון, מצד שני משה דיין, אז בעצם, למה יצחק שדה לא מפקד על המבצע הזה? יצחק שדה, בן גוריון לא ממש אהב אותו, ולמה?
קודם כל לא הסתדרו ברמה האישית, ולא תמיד צריך הסברים למה אנשים לא מסתדרים. אבל יצחק שדה הוא היה, הוא זה שבנה את רוח הפלמ"ח. מסגרת רוח הפלמ"ח, הוא מפרסם ב-46, היה לו מדור נקרא מסביב למדורה, ושם הוא מפרסם מאמר שבגדול המסר שלו הוא, תשמע חייל, אתה לא תמיד צריך לציית למפקד שלך. בן גוריון, שגם ככה יצא לו הג'ננה מהרוח הפלמחאית הזאת, החליט למחוק את יצחק שדה, ולכן בפתיחת מלחמת העצמאות, יצחק שדה לא מקבל שום תפקיד משמעותי, שמים אותו באיזשהו משהו צדדי במטה, אבל בכל זאת מתחיל איזשהו לחץ משמאל לדחוף את יצחק שדה בכל זאת, ולכן רק כשמוקמת חטיבה 8, יצחק שדה סוף סוף מקבל תפקיד, והוא הופך להיות מפקד חטיבה. אז יוצא שיגאל אלון, החניך, מפקד על המפקד שלו. ויצחק שדה מקבל את הדבר בענווה, ומה שאומר צריך גלגל, אני גלגל, ונכנס לתפקיד. קצת על החטיבה הזאת, חטיבה 8. אולי קודם האיש השלישי? לא, אחר כך ניגע במשה דיין. על חטיבה 8. צה"ל מתחיל את המלחמה כשיש לו 9 חטיבות. 6 חטיבות מרחביות, נקראות חיש, ועוד 3 חטיבות פלמ"ח. לקראת, במהלך ההפוגה הראשונה, כבר מתחילות לקום חטיבות חדשות שקולטות את הגיוס. אז חטיבה 7 היא קמה כבר תוך כדי הקרבות, ובמהלך ההפוגה קמה חטיבה נוספת, חטיבה 8. והפעם דואגים להכניס לחטיבה, לעשות איזושהי חטיבה, נקרא לזה, לא יודע אם קראו לזה, אז חטיבת קומנדו, כלומר משהו מורכב יותר. ובמסגרת החטיבה הזאת מקימים גם את הגדוד המשוריין הראשון. והגדוד הזה, גדוד 82, צריך להשיג מאיפשהו טנקים. עכשיו רק נשאר, זה קצת בעיה להשיג טנקים, כי אנחנו נמצאים... יש, אפשר להביא... לטובת אלה שישמעו את ההקלטה בעוד כמה שנים, אנחנו נמצא עכשיו בתקופה מתוחה שבה אנשים גנבו טנקים מתל סאקי והביאו אותם לאיזושהי הפגנה פוליטית. מקווה שבעוד כמה שנים כבר לא תבינו על מה הייתה ההפגנה הזאת, אבל זה המצב שבו אנחנו נמצאים. זהו, זה היה להיסטוריה. חזרה אלינו. הטנקים, אז מאיפה מביאים טנקים? אז זה קצת בעיה, כי אנחנו נמצאים במצב של אמברגו. אמברגו, תרגם את זה לעברית, זה איזשהו חרם נשק. האום, בלחץ של בריטניה וארצות הברית, מטיל סגר, אין כניסה לנשק לאזור המזרח התיכון. אז מאיפה מתחילים להביא טנקים? נספר את זה כבר עכשיו. אז מביאים שתי טנקים, קרומוול, בריטים. איך מביאים אותם? יש לנו שתי משטפים אנגלים, אחד נקרא מייק פלנגן, השני הארי מקדונלד, משרתים בבסיס צבאי בריטי ליד יגור. ביולי הצבא הבריטי עוד נמצא בתוך מובלעת בחיפה, עוד יש שם מעט כוחות. ושתי החיילים האלה שבאירופה ראו את הזוועות של השואה, מחליטים ככה לתת לעם היהודי מתנות פרידה לפני שהם עוזבים חזרה לאנגליה, מחליטים לתת לנו שתי טנקים. מארגן, יצחק שדה מארגן ביחד איתם, שהוא יביא את המובילים ליד שער העמקים, הם יברחו מהבסיס עם הטנקים, ויסעו יחד על המובילים, ויחביאו אותם איפה שהם גני את הארוחה בתל אביב. מה שקורה זה שהמובילים לא מגיעים, מייק והארי מחליטים לא לוותר, ופשוט נוסעים עם הטנק על הג'נטים מיגור ועד תל אביב, מחביאים את זה שם בפרדס. בפרדס שם בגני התערוכה מחכה להם עוד טנק, טנק שרמן. מאיפה הגיע טנק שרמן אמריקאי? אז הייתה ליד טירה של יד חיפה, איזושהי מזבלה של הצבא הבריטי, ושם זרקו כל מיני חלקים מפורקים לא שמישים, הגיעו לשם אנשי התחזוקה של צה"ל, עשו כל מיני דברים, איכשהו יצא מזה טנק שרמן. אז יש לנו שתי קרומוולים בריטים, שרמן אמריקאי, ועוד כמה הוצ'קסים צרפתיים שגם כן הגיעו בדרך לא דרך,
מפה לשם, אתם מכירים שזה מרוץ פעם בשנה נקרא הגרוט הראלי? לוקחים רכבים מתחת ל-3,000 שקל ועושים ביניהם תחרות בשטח, כן? אז הגדוד המשרד של צה"ל נראה כמו משהו כזה, קצת צרפתי, קצת אנגלי, כל מיני ג'יפים, סנדוויצ'ים משוריינים, איכשהו מרכיבים מזה, מרכיבים איזה גדוד. עכשיו יש עוד בעיה, שמי יתפעל את הגדוד הזה? מי פה בארץ יודע להפעיל טנקים? אז בגדוד הזה לא מדברים עברית, מחלקים אותה לשתי פלוגות, פלוגה אחת סלאבית, כלומר דוברת יידיש, רוסית והשפות הדומות, פלוגה שנייה פלוגה אנגלית שבה מדברים צרפתית, אנגלית, ואיך מעבירים את, את הקשר בין הפלוגות, אז יש תרגום שרשרת, המפקד מדבר בעברית, לידו הנהג יודע גם יידיש, מישהו שמבין רוסית מדרגם לרוסית, איך שמישהו שמבין צרפתית צרפתית, וככה אחרי זה 5 מעברים כאלה יוצא בסוף איזושהי פקודה ראויה. אז זה גדוד 82 בחטיבה 8, יש לנו גם את גדוד 89, גדוד הפשיטה, עליו נרחיב בתחנה הבאה. אז אלה האנשים המרכזיים שמובילים את המבצע הזה. גם את יצחק רבין שלא נכנס לתמונה, אבל הוא היה סגן של יגאל אלון במבצע הזה. זה היה להקדמה. עכשיו יוצא המבצע לפועל, ולמה הוא יוצא דווקא פה? בעצם צה"ל יש לו יכולת עכשיו לרכז מאמץ, הוא בוחר דווקא באזור הזה. מבצע דני, הוא נקרא שם דני מס, אבל השם המקורי שלו, היו לו כמה, היה מבצע לרלר. לראשי תיבות, לוד רמלה, לטרון רמאללה. אז למה? לטרון רמאללה פחות ניגע היום, קצת קצר מדי ליום שישי. אבל בואו נתרכז בלוד ורמלה. למה? צה"ל מרכז 20% מהכוח שלו כאן על הערים האלה, לוד ורמלה. אז תלוי את מי שואלים. אם שואלים אסטרטג צבאי במטכ"ל, שאלו את גלילי, שני אנשים כאלה, יגידו לכם מה, לוד ורמלה זה קרש קפיצה לתל אביב. זה מסוכן. לכן צריך לפגוש את לוד רמלה. אם שואלים את בן גוריון, הוא יגיד לא. זו המערכה לגאולת ירושלים. למה? בשלב הזה, רק נראה מה קורה עכשיו בדרך לירושלים, בעיקרון הדרך לירושלים פתוחה. יש לנו דרך בורמה, אבל זה שביל ג'יפים, מאוד צר, מאוד נוח לחיתוך בין על ידי המצרים מדרום, בין על ידי הירדנים מצפון, ובן גוריון לא סומך על דרך בורמה. הוא רוצה להרחיב את הפרוסדור, להבטח אותו, ולכן הוא רוצה את האזור של לוד ורמלה. עכשיו לוד ורמלה זה בערך 7-10 קילומטרים דרומית אלינו. מה, איך הגבעה הזאת קשורה למבצע? ועוד יותר, איך הגבעה הזאת קשורה לירושלים? איך השליטה כאן מצילה את ירושלים? מכילה מהמערכה לגאולת ירושלים, מאיפה זה הגיע? אז בואו תסתכלו על המפה. אני אראה את זה גם פה, אבל הסיכוי שלכם לראות מכזה מרחק הוא די קטן. יש עוד נתון שמאוד מאוד מאוד קריטי לירושלים, וזה מצב המים. מאיפה המים מגיעים לירושלים? נכון, מראש העין. כבר ב-35 הבריטים מייסדים את קו הצינור מהירקון לירושלים, וראש העין, אם אני בעצם לוקח את הציר שעליו אנחנו נעים היום, ציר 444, אז הוא פחות או יותר מקביל לקו של צינור המים. מראש העין, שם נמצאות המשאבות הראשונות, עד ללטרון, שם נמצאות המשאבות הבאות. מתחת לאזור הזה, בעצם מתחת לגבעות שעליהם אנחנו נמצאים, עובר צינור המים. ולכן חשוב מאוד לשלוט על האזור הזה, בעצם להבטח את הצינור לירושלים. אז לכן מבצע דני, הקונספט שלו, של החלק הראשון של המבצע, הוא פחות או יותר כזה. לבצע תנועת מלקחיים מצפון לדרום, ובכך לחתר את לוד ורמלה. חטיבות, הנה זה מה שברח לי, אלכסנדרוני ו8 צריכות להגיע מצפון, לאגף את לוד, להגיע לבן שמן, וחטיבת יפתח וקרייתי מדרום צריכות לאגף מדרום, לחבור גם כן בבן שמן, ומבן שמן בכוחות משותפים לכבוש את לוד ורמלה. ומבצע ככה שהוא כמו הזנב של מבצע דני נקרא מבצע בתק. בתף
קוף, הוא נועד לכבוש גם את החלק העליון הזה מראש העין ועד אזור בן שמן כדי להשתלט על קו צינור המים. אז כבר בפתיחת המבצע מגיעים לפה חטיבה 8 וחטיבת אלכסנדרוני במאמץ משותף, יוצאות מאזור יעזור, כובשים את שדה התעופה, משדה התעופה ויהלמה, רינתיה, כל בעצם המושבים שנמצאים בעמק שמתחתנו, וכובשים את הנקודה הזאת, קולה. קצת על המקום הזה, קולה, למה לא קוקה קולה? מה יש לנו כאן בכפר הזה? כן, קולה? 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 סליחה שאני לא מדייק בזה. אז כובשים את המקום הזה, אגב אולי מילה על המקום, בסך הכל כפר קטן ולא משמעותי במיוחד, אבל בכל זאת אירח כאן את אחת מהדמויות היותר משמעותיות במלחמת העצמאות, חסן סלמה. חסן סלמה, רק נגיד מי הדמות, אז בחלק הראשון של המלחמה אנחנו נלחמים נגד כנופיות מקומיות, אז בין המובילים של הכנופיות האלה בעצם אולי יש שם 3-4 כוחות עיקריים, יש את צבא הצלה של קאוגג'י, פוגשים אותו יותר בצפון, יש באזור ירושלים את עבד אל-קאדר אל-חוסייני, בדרום יש את האחים המוסלמים, וכאן באזור הזה של רמלה לוד נמצא חסן סלמה, שהוא יליד הכפר. והסיפור של חסן סלמה בעצם הוא ממש קשור לעניין הזה של המים לירושלים, כי זה לא פעם ראשונה שאנחנו מתעסקים עם חסן סלמה והמים לירושלים. חסן סלמה הוא היה מנהיג הכנופיות כבר במרד הערבי הגדול, 36-39. אחר המרד הוא הופך להיות מבוקש על ידי הבריטים, אז הוא בורח לגרמניה. שם ביחד עם חאג' אמין אל-חוסייני הוא מתחבר אל הנאצים, אבל הוא נשלח לכאן חזרה למשימת קומנדו, שנקראת מבצע אטלס. במסגרת המבצע הזה מצליחים את חסן סלמה, יחד עם עוד שתי ערבים מקומיים, ועוד שני בני כן, בני המושבה הטמפלרית, אחד מהם לירושלים, אפשר לראות את הבית של המשפחה שלו שם, מצניחים אותם באזור יריחו, אחד מהם כנראה כבר שובר את הרגל, הם מתפזרים ולא ממש הם מבצעים את המשימה שלהם, אבל פתאום... נכון, אז פתאום מצאו שם מפקד המשטרה הבריטית ביריחו, פתאום רואה שצצים כל מיני מטבעות זהב גרמניים שם בשוק ביריחו, ואין שמשהו פה מסריח, יוצאים לחיפושים בוואדי קלט, ושם תופסים חלק מהם, סלמה הצליח לברוח ולחזור לכפר שלו, אבל עושים שם סתקים של אבקה לבנה. שמה אבקה לבנה, שתי אפשרות, או שזה היה איזשהו לטשטש את הריח שלהם מפני כלבי גישוש, או אפשרות אחרת שזה היה רעל, שבעצם הם היו צריכים לשים אותו במקורות הירקון, וככה בעצם להרעיל את הצינור, וככה בעצם להרעיל את... האוכלוסייה היהודית כאן בארץ, כנראה שצריך להביא את זה, זה חסן סלמה, שהוא בעצם זה שהכיר את המרחב הזה ואת הצינור הכי טוב שיכול להיות. אז אגב, הבן שלו, של חסן סלמה, זה אלי חסן סלמה, הוא היה מראשי ספטמבר השחור בטבח הספורטאים, ניסו לחסל אותו בנורווגיה, במקום זה חיסלו ממלצה מרוקאי, ובקיצור זה ככה, התפוח לא נפל רחוק מהעץ. כן, אז זה על הכפר הזה, בקיצור, הכפר נכבש. לא, הם צריכים מפה, בוואדי קלט הם היו מראים את מזרח ירושלים, זה נראה לי פחות הרצון שלהם. אגב, טוב, לא משנה. איפה הייתי? קולה, כן, כובשים כאן את הכפר, חסן סלמה עצמו, הוא ב-30 במאי, הוא גם כן נלחם באצ"ל בראש העין. האצ"ל ניסה לכבוש שם, האצ"ל נכשל בכיבוש הזה, אבל שם חסן סלמה נפצע, ואחר כך מת מפצעיו ונקבר עם אבותיו. אז חסן סלמה כבר לא איתנו, הכפר נכבש. לאחר הכיבוש משאירים כאן פלוגה מאלכסנדרוני, שתאבטח את המקום. המבצע חוזר להתמקד בחלקים יותר דרומיים, אבל חמישה ימים אחרי שהמקום נכבש, הליגיון יוצא להתקפת נגד, ובעצם כאן נחשפת אולי
החולשה של צה"ל, וזה תחום השריון. הירדנים היו מצוידים בשריוניות מאוד מתקדמות, הם נקראו 2 פאונדס, בגלל שהיה להם תותח עם שתי ליטראות, זה היה הכותר שלו. ואתם תוקפים פה עם פלוגת שריוניות, כוח של אלכסנדרוני, שאומנם היה כוח טוב ומיומן, אבל לא היה לו בעצם שום כלים להתמודד עם השריוניות האלה. כל מה שיש לצה"ל בתחום האנטי-טנקי, זה בעצם פיאט. אז פיאט זה כמו איזה RPG מיושן. רק צריך להבין, עם הפיאט הזה, צריך כדי לפגוע בו, להתרחק למרחק של 70-80 מטר, ורק אז לכוון ולראות בתקווה שזה יפגע. עכשיו, השריוניות האלה הן פוגעות כבר במרחק של 300-400 מטר. זה אומר שכדי להצליח לפגוע בשריונית הזאת, צריך לרוץ חשוף 250 מטר, לעצור, לעמוד, לכוון, בתקווה שאף אחד לא ידרוס אותך בינתיים. משימה מאוד קשה, כאן בכל הזה לא הצליח, והשריונות של הליגיון פשוט שוטפות את המחלקה ששמרה כאן על הגבעה. הם נסוגים, ובעצם ניתנת איזושהי פקודה שהיום פחות מכירים אותה בצד, והיא איש לנפשו, ופשוט הפלוגה נסוגה, משאירה כאן 15-20 הרוגים, משהו כזה, בקרב הראשון. יצחק שדה, מפקד חטיבה 8, שומע על המתקפה כאן, לא מאבד את ההשתנות, קורא חזרה לטנקים, הקרומוולים מגיעים לכאן, מפצפצים כמה שריוניות הירדניות, מצליחים לכבוש מחדש את המקום. אבל אז קורית איזושהי פשלה עם הטנקים. הקנה שלהם מפסיק לעבוד, וזה למה? כי אונם הצליחו להביא טנקים בעזרת שתי משתפי הפעולה שלנו, אבל הייתה בעיה עם התחמושת, מאיפה מביאים תחמושת לטנקים? אז מאיפה באמת הביאו? הבריטים שהם פינו פה את הצבא, אז לא את כל הציוד היה משתלם להם לארוז עלניות ולשלוח חזרה לאנגליה. אז מה הם עשו עם הציוד שלא היה משתלם לאוויר? לא, הם זרקו לים. אז מאיפה הביאו את הפגזים? פשוט משהו שם ממפרץ חיפה התחילו למשות פגזים. עכשיו, פגזים שהיו בים כמה שבועות, נכנסים לתוך הקנה, מבינים שזה לא הרעיון הכי טוב מכנית. ולכן הטנקים, כולם פה, חלק משרשראות קרועות, חלק התותח המאולתר שהרכיבו עליהם מתפרק. בקיצור, הטנקים יורדים חזרה לבסיס בטלווינסקי, ליטווינסקי, ליטווינסקי, כן. זה מה שאומר, נו, למה אני מסתם שם מילה הזאת בכלל. אז השריונרים יורדים אחורה, אלכסנדרוני שוב תופסים את המקום, ומה שקרה ב-16 ביולי קורה גם ב-17 ביולי, בדיוק אותו דבר, שוב פעם השריוניות, שוב פעם אלכסנדרוני נדרסים כאן, נסוגים, שוב פעם קוראים לטנקים, הם מאגפים אותם מכיוון אלעד, מצליחים להשיג אותם, ובסך הכל כל העוברת מיד ליד ליד. בן גוריון אמר בישיבת הממשלה שכל העברה מיד ליד 10 פעמים, אבל עכשיו היא בידינו. אז בן גוריון כנראה קיבל דיווחים מאוד מאוד מוגזמים, בסך הכל, כל הנכבשה על ידינו 3 פעמים, נכבשה מידינו פעמיים, סך הכל 5 קרבות כאן על הגבעות האלה, שבסופם מתייצבת החזית כאן על קו הגבעות הזה. אז כמו שאמרתי, אם זה היה תלוי ביד לשריון, הייתה מוקמת כאן. אז למה בכל זאת יד לשריון נמצאת איפה שאנחנו מכירים בלטרון? אז ביום האחרון של קרבות 10 הימים ניסו ככה ממש רגע לפני הפוגה השנייה לכבוש את לטרון. לקחו את שתי הקרומוולים לשם מלטרון, קראו למייק והארי שיובילו את הכוח, מאחוריהם כמה זחלמים של חטיבת יפתח, ולהסתער בצורה ישירה על המצודה. אז מייק נוסע שם ראשון, ואז, אתם יודעים, שוב פעם, פגזים, רטובים, הקנה, נתקע לו קנה, לא כדור, פגז בקנה. ואז הוא בא ואומר, צועק בקשר, הוא נוסע רוורס לאחורה ואומר, I'm coming back. שימו בגוגל טרנסלייט, I'm coming back, מה יוצא? אני, coming, back, אחורה. אני הולך אחורה. איך הייתם מפרשים פקודה כזאת? נסוג!
הוא מתכוון, לא, אני מחלץ הפגז, ואז אני חוזר. אז מייק מסתובב, הזחלמים אומרים, טוב, הוא הולך אחורה, מה נעשה בלי הטנק? חוזרים אחורה. הארי נשאר שם לבד, היחיד שהבין, נגיד, לא מבין למה כולם נסוגים, נשאר שם לבד, אומר, טוב, נמצא כבר להצליח, אבל אני את שלי עושה, עומד שם ופשוט מפגיז את לטרון, עד היום שם חורים במצודה, הם שייכים לארי, גם שתי הקרומלים עדיין נמצאים שם בעת הצוגה, והם גם חלק נכבד מהמורשת של צה"ל, אלה הקרומלים בלטרון. אפשר לראות כאן, עכשיו אתם תראו איך נראה סמל השריון, זה קומטה של טאג על הקומטה של שריונר, זה בעצם הצללית של אותו קרומוול. הוא לא המשיך לשרת בצה"ל, אבל בכל זאת הוא היה הראשון שהערה, אז הוא זכה להיות ככה הצללית סמל השריון. ומה אנחנו רואים? רגע, לי אין את זה פה, הנה זה. מה אנחנו רואים כאן? אז מייק פלניגן הוא נשאר כאן בארץ, התחתן עם רות, פלמחאית התחתנו, נולד להם ילד, לילד נולד נכד, והנכד ליאור הרץ, הוא נהיה קצין שריון בעצמו, אחרי שהוא השתחרר מהצבא, הוא החליט לפתוח מבשלת בירה, ככה אומרים? כן, מבשלת בירה, והוא החליט לקרוא לבירה, Beer of Brave, 1948, ואתם יכולים לראות שוב פה את הצללית של הקרומוול, עדיין פה איתנו. אז קצת על למה ראוי שיד לשריון יהיה פה. האנדרטה. אז המקום הזה, לא המקום הזה, יש פה יישוב קרוב נקרא גבעת כוח. יש מצודת כוח בצפון, לבלבל זה גבעת כוח. גבעת כוח לכאורה על שם אולתם 28 חללים שנפלו כאן בקרבות על הגבעות האלה. זה לא מדויק, כי זה לא 28, ספרתי על האנדרטה, זה 31 או 32, אני לא הספקתי להיות מספיק מדויק. אגב, יש הרבה תרמיות כאלה, אנחנו מכירים את כף ג' יורדי הסירה, אז זה כף ד', מכירים את שיירת עין ח', כנראה שזה עין ת' או פ', לא, בסדר, אבל לא משנה. אני ממשיך להשתמש במושגים האלה, לא מהקטנונים. אולי, ככה, הרבה שמות, אולי שם אחד, אתם יכולים לראות מיכאל וולך. אז אולי נתחיל מזווית אחרת. אז מיכאל לא וולך, אלא וולף, אחד מהשם שנלחמו כאן ונשארו בחיים, מגיע ללוויה, רובם נקברו בבית הקברות הצבאי בנתניה. למה נתניה? רק נקדים ש... החלוקה בחטיבות הייתה טריטוריאלית, כלומר את אנשי כרמלי גייסו מחיפה, את קרייתי גייסו מתל אביב, אלכסנדרוני, נחל אלכסנדרוני, אזור של נתניה, אז הרבה הגיעו מהאזור הזה, נתניה, פתח תקווה ומה שביניהם. אז בלוויה בנתניה נמצא שם מיכאל וולף, והוא מקשיב להספדים וקולט שכאילו שמספידים אותו, שהוא מת, הוא מבין מה הסיפור. אז לא, זה לא בדקתי, אבל תרשמו אצלכם סימן שאלה. אולי זה פעם ראשונה שבצה"ל מתחילים להשתמש בדיסקיות. אז בתל השומר, שמרכזים שם את החללים, עושים את הדיסקיות, יודעים. הכינו דיסקיות, אבל איך תבין בין פי סופית לכף סופית. אז חשבו שההרוג זה מיכאל וולף, למרות שזה היה וולך. וככה הגיע ללוויה של עצמו, עצר שם את העניינים, והסבירו, זה לא אני, זה הוא. זה מצחיק, אבל כאילו זה, אבל זה לא יודע איך. הבת של מיכאל וולך זה המשוררת, יונה, כן, אנחנו רואים, אדם סופר זיכרונות כמו נמלים, בחודשי הקיץ, אברהם טל, זה שאלה. אז זה ככה אולי שם אחד לזכור פה. זה היה ככה קצת על... יד לשריון אלטרנטיבי. אנחנו מכאן ממשיכים. מה? האמת שאני לא יודע, אבל אולי זה רשום פה, תסתכלי. דורון, יש לי שאלה עכשיו. כן. מה סדרי הגודל של הכוחות במבצע נחשון? מבצע נחשון. אז מבצע נחשון זה 1,500 לוחמים. ופה? פה.
כמה זה 20% מהסדק של צה"ל, או משהו כמו 50,000, תעשי 50,000, 50, יותר, לא יודע, 10,000, פחות. כאילו, זה לא... מבצע נחשון זה מבצע בסדר גודל של חטיבה פלוס. פה 4 חטיבות, פלוס כוחות עזר, שריון, חיל האוויר, תותחנים, משהו בסדר גודל אחר לגמרי. אוקיי. איפה גלגל אלון ישר? באזור של יזור. הם הזיזו את המפקדה עם התגלגלות של המבצע, אבל אני חושב שזה התחיל ביזור. אוקיי, אנחנו עם חטיבה 8 ממשיכים בנתיב שלה, כבשנו יחד איתם את כל, אנחנו ממשיכים דרומה לשוהם. אני שולח מיקום בקבוצה. תסביר קודם כל בעל פה. כן, אוקיי. המקום נקרא גן הבנים. זה צומת רחובות תרשיש לשם. מול צומת הרחובות, אתם תראו שאת גן הבנים. לפני שנצלול חזרה לתוך מורשת הקרב, קצת מכבודו של האזור וכבודה של האכסניה. אז האזור שבו אנחנו נמצאים, הוא נקרא הדום השומרון. בעצם יש לנו בארץ יש אזור מישור החוף, יש את ההר ויש את אזורי הביניים. אז יותר דרומה זה הגבעות של שפלת יהודה, שהמעבר הוא ככה די מתון מהר למישור, גבעות השפלה הגבוהה, השפלה הנמוכה. כאן באזור שמחבר בין השומרון למישור החוף יש מדרגה שהיא קצת יותר ברורה וחד משמעית, ירידה כזאת חדה, שבעצם עליה רד כביש 444. אם ככה אני אחרוג ממש רחוק לנושא הגיאולוגיה, אז ההסבר למדרגה המאוד חדה הזאת היא שכנראה יש כאן קו חוף קדום, כמה עשרות מיליוני שנים אחורה, היה שם קו חוף שבעצם חידד מאוד את הירידה הזאת, וככה קיבלנו את המצוק הזה, וככה גם קיבלנו את הנוף היפה שאותו אנחנו רואים עכשיו. קו חוף קדום, כן, זה ההסבר. כן, כן, באמת, מדריכי טיולים, פעם היה פה ים וכולי. עכשיו שוהם. הפעם הראשונה שהגעתי לפה הייתי בין מינוס כמה חודשים, כלומר בבטן של אמא שלי, מה שנקרא בשש, בשפה של גבעת חלפון. ההורים שלי ככה התרחבו משתיים לשלושה, הלכו לחפש דירה, אז בין השאר אמרו לו, שמעו, הולכים לבנות פה איזה מקום חדש, שוהם, לכו תבדקו. וככה מספרים, אבא שלי סיפר לי אתמול בלילה, כן? שזה היה ממש סוף העולם שמאלה, האזור שאנחנו נמצאים בו. הכביש הזה שאנחנו עשינו כביש 444 לא היה עם תאורה, לא היה עם הרבה נתיבים והפרדה, זה היה מכונה כביש המחצבות. כי כל מה שהיה פה זה אך ורק מחצבות או פטרולים של הצבא. כן, זה היה ממש כמה מושבים מאוד קטנים, בית נחמיה, ברקת, אבל מי שלא היה גר פה או שאיבד את דרכו חזק בניווט לא היה מגיע לפה. אז רק היה פה כביש מחצבות. אגב, למה מחצבות? כי מאיזה אבן בונים את גוש דן? מאבן גיר. הבעיה היא שבאזור החוף יש רק קורקר. אז בעצם המקום הכי קרוב לגוש דן שממנו אפשר להביא לבני בנייה, זה האזור הזה. ולכן כל הכביש פה, אם תיסעו מצומת קסם על כביש 444, הכל מחצבות. תחצו את עמק איילון, תיכנסו לעוקף בית שמש, עוד פעם, מחצבות, מחצבות, מחצבות. זה שם ציר של 50-60 קילומטר, כולו כל 5-10 קילומטרים, אפילו פחות מזה, מחצבה. אז מה קרה שהאזור הזה השתנה לחלוטין? בתחילת שנות ה-90, ביוזמה של אריאל שרון, יצאה תוכנית הכוכבים. מה בעצם הקונספט של התוכנית הזאת? בעצם לבנות סדרה של יישובים, שבעצם תמחק את הקו הירוק, לבנות יישובים ממש על הקו הירוק, כדי בעצם לבטא ריבונות על האזור שהיה די נטוש פרוץ. אז בסדרה של יישובי הכוכבים זה בעצם מתחיל עוד מוודי ערה, חריש, קציר, צור יגאל, צור נתן. בשנים האחרונות צמחו שם בניינים, אתם נוסעים על כבישה שתראו בניינים גבוהים, זה צור נתן. אחר כך ראש העין כבר הייתה קיימת, אבל אלעד, שוהם, נכון, כוכב העיר, סליחה ששכחתי, אלעד, שוהם, וגולת הכותרת מודיעין מציצה אלינו משם. אז זה ככה כבודו של המקום, כבודה של האכסניה. אנחנו חוזרים אל חטיבה 8, שנמצאת ביעדה כדי להשלים את תנועת המלקחיים. המטרה היא להגיע
בסופו של דבר אל בן שמן. איפה בן שמן נמצאת? בן שמן ממש נמוכה וגבעות סביב לה, אבל בכל זאת, אתם רואים את המנוף? אם אני לוקח את הצד האחורי שלו, לוקח עוד שלוש אצבעות, אני רואה מין גבעה מיוערת באמצע המישור, שם נמצא המושב בן שמן, כפר הנוער, זה בעצם היעד. צריך עוד הכוונה? אולי נעשה עוד פעם. מהמפלצת של רמלה, אתם רואים את הבניין המוזר? שלוש אצבעות שמאלה, גבעה מיוערת, ממש נמוכה, אבל טיפה בולטת, שם נמצאת בן שמן. המנוף הסתובב לי עכשיו, אולי זה בלבל אתכם. אז מהמפלצת שלוש אצבעות שמאלה, הגבעה הזאת זה בן שמן, זה היעד של חטיבה 8, שצריכה בעצם לסגור את תנועת המלקחיים מצפון. בן שמן, יישוב יהודי, נמצא בלב אזור ערבי מבודד, שנהיה במצפה השניים, אני ארחיב יותר על בן שמן ומה הסיפור שלו, אבל בינתיים נתייחס אל בן שמן בתור היעד. אז כל הנכבשה ממשיכים דרומה, כובשים את הכפר תירה, איפה שהיום המושב ברקת, ומגיעים לכאן, שוהם כמובן לא הייתה, נמצא כאן כפר דיר טריף, וכאן נלחם גדוד הפשיטה, גדוד 89. סיפרתי על ההקמה של חטיבה 8, ואיך השיגו טנקים. אני רואה שהקהל גם פה, אני צריך... סליחה שהתעלמתי מכם. אז במסגרת של הקמת חטיבה 8, הקימו גדוד משולן, גדוד 82, ויצחק שדה, מפקד החטיבה, קורא למשה דיין, ואומר לו, בוא אליי, אתה צריך להקים גדוד פשיטה. זה בעצם איזשהו רעיון שנוסה לראשונה במלחמת העולם השנייה, של להקים כוח נייד על ג'יפים שגומע מרחקים ומפתיע את האויב בנקודות לא צפויות. ואומר למשה דיין, כך תעשה את זה. ואני נותן לך, מקבל רשות, מה שנקרא בשפה של הצבא היום, למשוך את מי שאתה רוצה אליך. בעצם משה דיין מסתובב בין הפלוגות והגדודים בצה"ל, בעצם לוקח אנשים כצלמו וכדמותו. רק קצת שנבין את הראש של משה דיין, מה זה כצלמו וכדמותו, אז אם ראינו את התמונה של יצחק שדה מחבק את שתי החניכים שלו, יש שם את יגאל אלון, הוא הילד הטוב, ויש מצד שמאל את משה דיין, הילד הרע. בעצם הוא תמיד ככה מחפש, להתחכם, איך הוא איבד את העין שלו, וכשהפלמח היה שם ב... נזכור איך בסוריה צעד הפלמח, כשהוא היה שם, אז עמדו שם בתעלת קשר, אמרו לו להרים את הראש, משה דיין כן רוצה לראות, הרים את הראש, קיבל כדור, ככה הוא איבד את העין, אמרו לו שהוא לא יחזור, אבל איכשהו עם הפציעה הזאת שדווקא הפכה לסמל סטטוס שלו, המשיך שם. עוד מקרה נוסף, למשל, הם עשו איזשהו תרגיל ניווט באזור משמר העמק, יגאל אלון ביגד על פלוגה, משה דיין על פלוגה. יגאל אלון הלך בדרך שאמרו לו, הגיע ליד, משה דיין חיפש דרך חיצור, הבריטים תפסו אותו וככה נכלא עם המ"ג ברפיח. אז זה האופי של הבן אדם, אולי קצת להומור, אז אמרו פעם לבן גון, תשמע, יש פה קצין בצבא שלך, לא מתאים, מתעסק עם נשים, פקידות, חיילות, אמר לי, אם אני ידע מי זה, אני אוציא לו את העין השנייה. גרסה אחרת של אותה בדיחה. אמרו לבן גון, תשמע, יש פה איזה אחד, מסתובב, אתרים ארכיאולוגיים, גולם ממצאים, חלק מהם בבית שלו, אמרו, אם אני יודע מי זה, אני אוציא לו את העין השנייה. אז, כשהכרנו את משה דיין, את הדמות, אתם מבינים, מי האנשים שהוא אוסף אליו? אז הוא אוסף אנשים מנהלל, מיבניאל, אנשים מה שנקרא משלנו, משה דיין, בן מושב נהלל, ההתיישבות העובדת, מביא את האנשים האלה, אבל הוא גם מביא אנשים כצלמו, כדמותו, אבל גם כהיפכו. הוא מגייס לגדוד שלו פלוגה של יוצאי לחי בפיקודו של דוב הבלונדיני. בעצם לוקח את אנשי לחי ככה קומפלט, אמר להם, בואו פלוגה אליי. וזה כל כך לא מובן מאליו, כי משה דיין הוא היה אחד מהמפקדים של הסזון. ואל תגידו, נכפה עליו הר כגיגית וכולי, כי הסזון הייתה משימה התנדבותית. למשל, בן גוריון רצה שיגאל אלון יעמוד
בראש מבצע הסזון, אבל יגאל אלון אמר, לא מתאים לי, לא מתאים לך, בסדר. אין בעיה, סזון, משימה התנדבותית, משה דיין מתנדב אליה, ובפלוגה, בגדוד שהוא מקים, גם מחלקה שלמה של תל אביבים, שהיו מה שיחידה מיוחדת לחטיפות. וככה נפגשים לפגישה ראשונה אנשי הגדוד, ואנשים מזהים אחד את השני, ובערב הראשון הולכים שם מכות, אחרי שהולכים מכות נרגעים, ואחרי שנרגעים אחד מהשאליכם אומרים, טוב, היה מה שהיה, עכשיו אין הגנה, אין פלמח, אין לחי, עכשיו יש צהל, לוחצים ידיים ומחליטים לעשות את זה ביחד. אז פלג מאוד מחייך, אתה רוצה להוסיף משהו, בטח אתה יודע על זה. פלג הוא עסוק בתיעוד של אצל ולחי. מחלי דלק, המכוניות, הנשק, ומודיעים לצבא, אנחנו מוכנים לפקודתכם. אגב, הם קוראים למקום רמת יאיר, זאת אומרת, מה שהיום רמת אביב זה רמת יאיר במקום, ואז הם עושים מסדר מאוד מאוד מרגש, שכל אנשי לחי מוזמנים, שמיר מגיע בטיסה מצרפת, חוזר לארץ, שרים התקווה, שרים חיילים אלמונים, והולכים כאיש אחד להתגייס. כן, אז... חוברים לכאן ככה אנשי הסזון, יחד עם אנשי הלחי באותו הגדוד, ויוצאים יחד לקרב, וכאן בדיר טריף, בעצם החטיבה 8 נתקעת, כי ממש כאן למטה, היום יש שם בסיס ענק של חיל הלוגיסטיקה, כן, בית נבלה, זה בעצם היה בסיס בריטי, באופן כללי צריכים להבין שהבריטים התייחסו לאזור לוד, כמרכז האדמיניסטרטיבי של המזרח התיכון. יש כאן צומת רכבות שמחברת בין שלוש יבשות. קהיר, מצרים, צפונה, לבנון, טורקיה, אירופה, כמובן אסיה, וכמובן שדה התעופה הבינלאומי, וכולו מלא מוקף בבסיסים צבאיים. בית נבל הגדול כאן, צריפין, אולי המחנה הגדול ביותר, סרפנד מדרום, בעצם כל האזור מכוסה מחנות צבא בריטים, והבריטים כשהם עוזבים, מי שבעצם מקבל את המחנה הזה, זה הליגיון הירדני. ולכן פה מתרחש קו קשה והחטיבה נתקעת. ושוב פעם תוקפים כאן הליגיונרים עם השריוניות, ומה יש לנו? רק את הפיאט המסכן. אבל הבם כאן, הסמך מפי, אריה נחמקין, הוא נפצע, הוא נפצע בעין, ולמרות פציעה בעין, ככה נהיה כמו משה דיין, הוא לוקח את הפיאט, נעמד מול השריונית הירדני, ה-2 פאונס הזה, יורה פיאט אחד, מחטיא. את השני, מחטיא, בשלישי הוא פוגע, והשריונית נופלת ככה לתוך איזושהי תעלה פה בנחל למטה. הירדנים נסוגים, עושים ככה חישוב מחדש מה עושים, אומר שלן, תביאו את השריונית, נגרור אותה, גוררים אותה, והמושבניקים של יבני אל מתחילים לעבוד עליה, מחליפים גלגל, דופקים איזה בורג פה, שם, מפה לשם, מודיעין משה דיין, הצלחנו להשמיש את זה. שריונית שלנו, אומר, טוב, שריונית שלנו כמו שצריך, מתחילים ככה לקשט, רושמים מצד אחד קדימה יבני אל, ומהצד השני רושמים הנמר הנוראי. יש פה איזה מישהו מורה ללשון, משהו? כן, צריך להגיד נורא. אז את מה שאת אומרת לי, אמר גם המוציא לאור של עיתון מערכות, זה כתב עת צבאי. אמר, מה זה נוראי? צריך לומר נורא. עשה כתבה, הנמר הנורא. משה דיין נכנס אליו למשרדים, התפרץ אליו, מי אתה שתגיד לי, נמר נורא, נוראי, אנחנו קראנו נוראי, ומעכשיו זה נמר נוראי, ושאף אחד לא יתקן, ובעיתון מערכות יצא, עם השגיאת כתיב הזאת, יצא המאמר של משה דיין, נכתבו בגוגל משה דיין, הנמר הנוראי, המאמר נמצא שם, מעניין מאוד. אז משתלטים על ה-2 פאונס הזה, ומוסיפים אותו אל הג'יפים שלה, של גדוד הפשיטה. עכשיו משה דיין נתקע פה מול בית נבלה, ופתאום הוא שומע הודעה בקשר מחטיבת יפתח. במקביל להתקדמות של אלכסנדרוני ו-8 בציר הצפוני, חטיבת יפתח עושה איגוף מהאזור של חולדה גזר
ובעצם מקיפים את לוד ורמלה מדרום, וכבר מגיעים ליד הסופי בן שמן, כלומר הכיתור הדרומי כבר הושלם, הצפוני עדיין תקוע פה. חטיבה תפתח, הם נמצאים כבר בקרמים שם ממזרח ללוד, והם מתכוננים להתקפה. לפי התוכנית המקורית, מה שאמור להיות זה שחטיבה תפתח, תסתייע בטנקים של גדוד 82, הטנקים יפצפצו את קו העמדות הראשון, וחיילי פתח יעברו ככה, יתארו את השטח בתוך לוד. אבל גדוד 82 תקוע פה, אחד עם שרשרת, אחד עם התותח, הגדוד לא מתקדם. חטיבת הפתח התחילו כבר להתקיף את לוד, אבל יחד עם ההתקפה שלהם הם קיבלו התקפת בטן. כי יום קודם לכן, בכפר אינבה, איפה שהיום מחליף הנבה, הם מצאו שם איזושהי תרנגולת. מה פלמחניקים עושים תרנגולת? הם שוחטים, עושים קומניץ וכולי, קמים בבוקר ונמצאים ככה צהריים של יולי, חום, הם עם כסדות מתכת ממלחמת העולם הראשונה על הראש. בקיצור, מצב בבטן קטסטרופה, מצב בשדה הקרב קטסטרופה, מבינים שהם חייבים תגבורת ומודיעים ליצחק שדה, קדימה, תביא תגבורת. את מי הם רוצים? הם רוצים את הטנקים. אבל אתם יודעים, בעיית בקשר, מי שעולה לקשר זה משה דיין, הוא שומע, חטיבה תפתח, צריכים עזרה בלוד. ואז משה דיין, מה אני מתקשקש פה עם בית נבלה? הרי הקרב העיקרי נמצא בלוד. ועצמו מה אני עושה? הוא פשוט לוקח את הנמר הנוראי, לוקח את 34 הג'יפים של גדוד הפשיטה, ובמקום לכבוש את בית נבלה, התוכנית הייתה לנסוע לנתיב של 44 יום. אתם יכולים לראות את המושב שם בית נחמיה, בין בית נחמיה לשם אתם יכולים לראות איזה פיסה של כביש, זה הדרך שבה היה אמור לנסוע. כביש 444, ולהגיע עד מחלפי בן שמן, פונה ימינה מגיע לבן שמן, זה היה... לא נגיד דרך המלך, אבל שם לפחות היה כביש. משה דמר, בשביל מה? עוקף את בית נבלה ממערב, משאיר את בית נבלה כאן, וחובר ומגיע לבן שמן. אבל משה דמר לא לוקח את כולם, הוא משאיר פה בדיר טריף את הפלוגה של אנשי לחי. למה אותם? לא סומכים עליהם, לך תדע, זה החבר'ה של דיר יסין, הם ייכנסו ללוד, מה הם יעשו שם? עדיף לא להסתבך עם זה. משאיר את דוב הבלונדיני פה עם הפלוגה של הלכי להתקיף, לשמור על דיר טריף. בינתיים הליגיון פה מתקיף את, את הפלוגה הזאת. דוב הבלונדיני עולה בקשר, משה דיין אומר לו, מה, תעזור לי. אומר לו, קומנדו או לא קומנדו? אומר לו, קומנדו. קומנדו תסתדר לבד, ובאמת אנשי הלכי מצליחים להסתדר פה, נעדפים, חוזרים, מצליחים להחזיק את המקום הזה. בינתיים משה דיין מגיע לבן שמן עם טור שבראשו הנמר הנורי, ואחריו 34 ג'יפים. מגיעים שם לבן שמן, ועכשיו איך כובשים את לוד? הוא לא טנקים, זה ג'יפים סך הכל. ג'יפים פתוחים עם מקלעים ניידים עליהם, ומשה דיין מוציא את הטקטיקה שאותו הוא הספיק ללמוד. משה דיין, רק תדעי לקרבות פה, הוא מגיע ככה באמצע, תוך כדי הקרבות, הוא נוחת במטוס מארצות הברית. מה קרה שמה משה דיין עושה בארצות הברית? נכון. במהלך ההפוגה, דוד מרקוס, מיקי סטון, הוא נהרג בשוגג. היום זה קריית יערים שם. וצריך להלוויה מכובדת בארצות הברית, אתה צריך להביא אנשים מכובדים. ואני רואה שלח את משה דיין ללוויה הזאת. משה דיין מנצל את ההזדמנות, ושם ההלוויה הייתה בווסט פוינט, זאת האקדמיה הצבאית האמריקאית. אומר, טוב, בוא, אמרו לי להקים דוד פשיטה, אני... הכי פשיטה שעשיתי הייתה על חמורים, מאיפה אני יודע איך לעשות דבר כזה. אז שם בווסטפן יש כל מיני וטרנים שהם נלחמת העולם השנייה, ולא, תחברו אותי, בואו נדבר עם מישהו שמבין מזה, ומחברים אותו על פליקס באום. פליקס באום היה גם כן קצין בצבא האמריקאי, עשה כמה פשיטות יפות בגרמניה, צרפת. ישב עם משה דיין, אומר לו, תקשיב, זה פשוט מאוד, אש ותנועה, כל הזמן לראות, כל הזמן לנסוע. ככה עושים פשיטה. אז משה דיין לוקח את העקרון פשוט הזה, אש ותנועה, מעמיד את הטור הזה בבן שמן, ויוצא אל לוד, רק שנבין במרחב כאן, בוא נחזור חזרה למפלצת של רמש, זה הכי בולט. אם אני הולך מהמפלצת קצת ימינה, אני רואה את העיר רמלה. אתם רואים פה את הפיל הלבן של שוהם, שאני כבר 20 שנה עובר לידו, ושום דבר לא מתקדם שם.
אז מהפיל הלבן הזה, עוד ימינה, אפשר לראות ככה קו בוהק של בניינים שהשמש ככה ממש מחממת אותם יפה עכשיו. שם זה החלק הצפוני של עוד, קחו ככה קצת שמאלה, אז שם בערך נמצאת העיר העתיקה. המיקום המדויק, לא נצליח פה לנתח בדיוק מאיפה הוא נסע, אבל בגדול הוא יורד מבן שמן, יורד על כביש 443 לתוך לוד. ושומר על שתי העקרונות, אש ותנועה. כל הזמן יורים, כל הזמן נוסעים. ומתקיים שם באיזושהי תעלה, הנהג אומר למשה דן, שמע, לא יכול לעבור, לא תיסע, תרד לתעלה איכשהו. חלק נתקעים, חלק ממשיכים, חלק נתקעים בתוך הגדרות של הצבר, אבל לא משנה מה, ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. עכשיו תבינו מה קורה למגיני לוד הערבים. הם רואים מכיוון מזרח כוח מגיע. מה הם חושבים? ועוד לובשים כפיות כולם, כל המושבניקים. עוד מדע לביון, כן. הוא מצליח להפתיע אותם, ופשוט שואט לתוך העיר משה דיין בראש. רק שנבין קצת, רק מושגים של חנת העצמאות, עד כמה יוצא דופן האירוע הזה שבו מגד עומד בראש הגדוד שלו. אז לפני כמה שבועות נסענו לראיין שהוא לוחם במיכה מיכאלי בבית האבות של שורש, אז אמר משפט כזה, לא, המגד כאילו לא... אנשים לא ידעו מי המגד שלהם. אנשים הכירו את המפה, מי זה המגד? המגד זה כמו היום, מושגים של חנת העצמאות, מגד היה כמו איזה גדונר. לא מישהו שנלחם בשטח, זה מאחורה, מכוון, מזיז על הלוח חול. מגד לא עמד בראש הכוחות, משה דיין עשה פה משהו מאוד מאוד יוצא דופן, שהוא זה שעומד ראשון ופורץ, עם הנמר הנוראי פורץ, הוא נוסע ראשון, ואז ממשיך כמובן לתוך לוד. אבל זה שאחריו פיפס איזה פנייה, פונה שמאלה, לאן? לרמלה. ה-33 ג'יפים נוסעים דרך כלא מעשיהו, נוסעים לרמלה. והנמר הנוראי לבד עושה סיבוב בלוד, יורה, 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 יורה. בסך הכל 47 דקות, מה זה שם הסיור? 10 ימים ו-47 דקות. בתוך 47 דקות, אלה עושים סיבוב ברמלה, הוא עושה סיבוב בלוד, מעמיסים את הפצועים על המכסה מנוע, בשן ועין יוצאים משם, כל הגלגלים מפונצ'רים, חלק נגררים, חלק נוסעים על ידי הדלק, יוצאים משם, וכשהם יוצאים משם, וחיילי יפתח נכנסים בעקבותיהם, בלוד ורמלה הדגלים כבר מונפים, העיר לוד נכנעת, וחייל יפתח נכנסים ומתחילים ככה כבר לארגן את לוד הכבושה, מוציאים הוראה. הפשטה הזאת הייתה ב-4 אחרי צהריים בערך, בשעות הערב חייל יפתח מוציאים הודעה כולם להוציא את הנשקים בפתח הבית, ועוברים ואוספים את כל הגברים שנמצאים בגיל הגיוס, אוספים אותם אל המסגד הגדול, מסגד עומרים, מקים שם איזושהי מכלאת שבועים, ומתחילים לארגן את העיר. מפה לשם יורד הלילה, ופתאום חייל יפתח קולטים שהם בעצם סדר גודל של פחות מגדוד, הם נמצאים בתוך עיר, הם לוקחת לוד ורמלה ביחד ב-60-70 אלף איש. ואתם אומרים, טוב, גם אם אין פה נשק אחד, כמה אתה יכול לעוד מרובה? אם הם מחליטים עכשיו להתקומם עלינו, אנחנו עבודים. הם יודעים את זה, אבל ככה, יש שם שקט מאוד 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 מתוח. מפה לשם מגיע הבוקר, אווירה קצת יותר נינוחה. זיווה ארבל, מי שמכיר את התמונה של הבחורה עם האקדח, כותבת בספר שלה שנפתחות החנויות, קונים גזוז, אווירה יותר רגועה. אבל אז בסביבות 11, אולי 12 בבוקר, צהריים, פתאום מגיעים מצד צפון, מכיוון פתח תקווה, 3 משוריינים ירדנים. איך יכול להיות שירדנים מגיעים מפתח תקווה? חושבים המגיינים שם בעמדה, זה כנראה עוד נמרים נוראים כאלה. מגיעים שזה לא, שהלגיון עשה לנו את מה שמשה דיין עשה להם אתמול. פורצים מצפון, 3 שריוניות, ומתחילות להשתולל שם בעיר. כן, כן, פשיטה יוצאות, חוזרות, נעלמות. תושבי לוד כבר בטוחים טוב, הגיעו לעזרתנו. כל אחד מוציא ממחסן את הנשק, מתחילים לראות, לזרוק רימונים. משה קולמן, המגד של יפתח, מדווח בקשר, פה יורים עליי, משתוללים פה בעיר, תביאו עזרה. אומר, יגאל אלון, תראה, יש התקפת נגד בכל החזיתות, תסתדר לבד. איך משה קולמן מסתדר לבד? נותן הוראה, היום כבר לא נראה לי שנותנים אותה בצהל, לראות בכל מה שזז.
פשוט יורים, חייל יפתח לכל הכיוונים, ומה שנקרא מחבים אש באש, אחרי שעה, שעתיים של יריות לכל עבר, העיר לוד משתתקת, ובסך הכל עם הפשיטה ועם הקרבות הרחוב שם, 250 הרוגים בלוד. עכשיו, כן, כן, בצד שלנו, ניגע קצת אולי אולי בסוגיה קצת מוסרית, שאם תלכו לתעמולה הערבית, בעצם לא רק תעמולה ערבית, גם בקרבנו, יש מושג שנקרא טבח לוד. עכשיו, מה הופך הרג לטבח? כמובן, זו שאלה מוסרית. ואחת שבעצם מי שאומר טבח, בעצם אומר דבר כזה. בעצם היו שם הרבה אירועים קטנים, לך תדע מה קרה בכל סמטה, כל חוליה שנלחמה לבד, אבל האירוע המרכזי שסביבו בנוי הטבח, הוא האירוע שקרה במסגד, רואים מספרים סיפור הטבח, שהיה שם מסגד, במסגד הגדול היו השבויים שאותם אספו, ובא חייל מבטח וירה פגז של פיאט כמו RPG לתוך המסגד, והרג שם עשרות שבויים במסגד. זה היה הסיפור המרכזי של הטבח. אבל זה לא משנה על איזה מסגד אנחנו מדברים, כי המסגד שאליו נורא אותו פיאט זה לא היה המסגד הגדול של לוד, אלא המסגד הקטן, מסגד העמש. שם לא היו שבויים, שם היו זה לוחמים, אזרחים עם נשק שירו שם לתוך המסגד, ולשם נורא אותו טיל פיאט. אז זה ככה קצת לסוגיה של טבח או הרג, או טענה אחרת של בני מוריס, שם דבר בחקר תש"ח, ואומר, היה טבח. למה היה טבח? כי נהרגו 250 ערבים, ומבטח נהרגו כמה, 2-4 לוחמים. אז ודאי היה פה טבח. כאילו, הכל אין סדר גודל, אבל הטענה כזאת, זה צריך מהרגע מה. ואם הייתה נוחתת פצצת מרגמה בתוך ריכוז של חייל יפתח והיו נהרגים עוד 20, זה היה הופך את הקרב הזה למוסרי יותר. אז הרבה נקודות למחשבה בקשר למה שקרה שם בנושא הטבח או לא טבח. אחרי ההתקוממות הזאת מגיע יגאל אלון והסגן שלו רבין לבן גוריון לשאול אותו, טוב, מה עושים עכשיו? שואלים אותו מה לעשות עם תושבי לוד, ואז בן גוריון בא ועושה משהו כזה. מה זה כזה? עזבו אותם, מה אתם רוצים? עזבו אותי, לא רוצה לענות. כתב פרופסור יאב גלפר, כן, גם כן, שם דבר, אומר אולי היה שם זבוב. ברצינות, ככה הוא כתב בספר שלו. אולי היה שם זבוב. אז איך לפרש את זה? אז יש לי, זה לא רשום בשום מקום, עדות מכלי שני ששמעתי מראש המכינה בלוד, שנפגש באופן אישי עם שמעון פרס. שמעון פרס הוא היה מנערי בן גוריון, הוא היה שם בחדר. שאל אותו, מה התנועה הזאת אמרה? אמר לו, אני אוותר על החיקוי של שמעון פרס, אמר לו, כולנו הבנו למה הוא מתכוון. אני גרשו אותם, הוא אומר, חוץ מזה, כולם גם ידעו שהם עשו טעות אחת יותר מדי. אז נותנים פקודה לגרש אותם, ורק שנבין, אם מישהו מחפש את התמונה של מה שנקרא נקבה, האסון של הפלסטינאים, וכאן זה הרגע הזה, כי ברגע אחד, בין 30 ל-40 אלף תושבי לוד מגורשים, גם רמלה מגורשים, מה שנקראו לרשע לשכנו, אבל לרמלה שלא התמרדו, נותנים להם אוטובוסים, שולחים אותם לטרון. תושבי לוד נשלחים ברגל. דמיינו את המחזה, מה אנשי בן שמן או חיילי אלכסנדרוני שיושבים כאן על הגבעות רואים, ברגע אחד 30-40 אלף איש צועדים מכיוון לוד, מזרחה. עכשיו, רק תבינו, בספרות הערבית, אני לא יודע איך אומרים את זה בערבית, אבל התרגום של זה, זה צעדת המוות, ככה הם קוראים לזה. חום של יולי, צועדים כאן, גברים, נשים, ואתה פשוט צועדים לכיוון רמאללה, מרחק של עשרות קילומטרים. סיפורים מזעזעים על ילדים שנפטרים בדרך והאימהות שלהם מכסות אותם בשק וזרקות אותם לבור. נשים שמתעלפים, חבילות שמושלכות בצד הדרך, ופשוט כולם צועדים מזרחה. ואולי שם עוד מעניין את זה, איך מגיבים הלוחמים כאן. אז יש את הקצה הקיצוני, אולי, לא קיצוני, אבל הקצה
נקרא לזה היוני יותר מלשון יונה, של למשל אנשי הפלוגה הדתית שהשתתפו שם בכיבוש העיר, שומעים ביניהם שבא ואומרו, אבל רוב התגובות שמצאתי, לא רק בקשר לו, בקשר למחלות באופן כללי, זה איזשהו אתוס של יורים ובוכים. כלומר, אנשים, למשל כמו שמריה גוטמן, שהביא אותו מנען, כי הוא ידע ערבית, שנהל שם את הפינוי, בא ואמר, זה מוצדק, צריך לגרש אותם, אבל אומר, לא יכולתי להתעלם מזה שאני מרגיש ממש כמו רמיהו הנביא, שרואה את, הגלות יוצאת. או אנשי הפלוגה הדתית כאן בבן שמן, שמספרים שהם פשוט יצאו וחילקו מים ולחם לאותם גולים. לא הייתה להם הווה אמינה לעצור אותם, מגיעים לחזור ללוד, כי זה מוצדק, אבל בכל זאת איזושהי אמפתיה כלפי האסון שמתרחש כאן. אגב, מבחינת הערבים, האסון בלוד זה לא הטבח, זה אותו מסע רגלי מזרחה. ואגב, כשהם עוברים כאן, הם שומעים אותם מקללים. את מי הם מקללים? לא את חיילי צה"ל, אלא את הליגיון הירדני. כי מבחינתם, באתוס הפלסטיני, מה שקרה בלוד ורמלה זה פשוט הפקרה שהירדנים פשוט הפקירו את תושבי לוד לקנייתם ובמידה מסוימת למותם. ויש לאתוס הזה הרבה על מה להישען. למשל, עבדאללה עטל, הוא מפקד הגדוד שכבש את הרובע היהודי, הוא כתב ספר זיכרונות עבדאללה עטל, זה תורגם גם לעברית, והוא כותב שם על רמלה ולוד. הוא אומר, יש לו פרק על רמלה ולוד, ואומר, רמלה ולוד נמסרו לידי האויב הציוני. ומי שתוהה על למה אני כותב נמסרו ולא נכבשו, שיקרא את הפרק, בה הוא מסביר שם איזושהי קונספירציה על למה בעצם כל הקצינים, הליגיון הירדני, 90% מהקצינים הבכירים שם היו בריטים. למה הבריטים בתוך הצבא הירדני גרמו לזה שרמלה ולוד ייפלו. מי שמחפש פחות קונספירציה להסבר צבאי ככה קצת יותר פשוט, תראו שרמלה ולוד נמצאת מחוץ לקו הגבעות. קו ההגנה האסטרטגי של הליגיון התבסס על קו הגבעות של הדום השומרון עד לטרון, ורמלה ולוד קשות מאוד להגנה. הכוח הירדני שהיה ברמלה ולוד, הוא נשלח שם לא כדי לכבוש את המקום מבחינה צבאית, אלא כדי לעבוד איזושהי תשתית אזרחית, זה להשתלט על רמלה ולוד, על הערבים המקומיים שם, בעצם לספח את רמלה ולוד, אבל לא הייתה להם כוונה להילחם במקום הזה, ולכן ברגע שהקרבות שם התחילו, הלגיון הירדני חיש מהר נסוג משם והשאיר את אנשי רמלה ולוד לנפשם. כן, יש שם את בניין המשטרה שמתבצרו שם, יפתח הקיפו אותם משלושה כיוונים, ואז בלילה הם ברחו. גם הסיפור של שלושת המשוריינים האלה שהגיעו שם בצהריים ועשו בלגן, מפקד המשטרה שם, הירדני כל הזמן צעק, תצילו אותי, תצילו אותי, שהגיע אותם, בסוף שלחו, כנראה ששריונות האלה נועדו כדי לחלץ את הכוח הירדני ולא כדי לכבוש מחדש את העיר לוד. למה, לגבי רמלה ולוד, לא רק שכאילו תושבים גורשו, כאילו, למה הכפרים אחרים לא, ורק רמלה ולוד? מה שקרה, ברוב מוחלט של הכפרים, כשהכוחות שלנו כבר התקדמו לשם, הם ממילא כבר ברחו לפני שהגענו. מה שקרה, שרמלה ולוד, אלה בעצם הערים היחידות שנכבשו גם במהירות וגם בתנועת מלקחיים שסגרה מארבע כיוונים. אז בעצם רמלה ולוד זה מקום היחידי שבו הייתה בכלל דילמה אם לגרש או לא לגרש. למשל, כשיפו נכבשה, מתוך 70-80 אלף תושבי הערבים של יפו, בזמן שהכומר והקאדי שם חותמים על מסמך הקנייה, ביפו יש רק 1,000 איש. כולם כבר ברחו לפני, גם בחיפה, הם ישבו שם לדיונים, קנייה, גירוש, לא, תוך כדי הדיונים כולם כבר לקחו עניה לבירות, אז הדילמה לא נוצרה בכלל. גם היה לפני החזת המדינה, סטטוס אחר. נכון. כן, רק שתבינו אולי עוד משהו על הגירוש, מה הקטע הזה של תנועת יד? מה, היום, אני מקווה שנתניהו מקבל החלטות, אז הוא מבהיר אותם בצורה קצת יותר חד משמעית מ... ככה לנפנף עם היד. מה הסיפור הזה? כן, אז בן גוריון הקפיד מאוד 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 שהמסר יועבר, אבל שהוא לעולם לא ייכתב. למשל, מה קרה? שלושה ימים אחרי זה, במבצע דקל, נכבשת נצרת. ושם מפקד חשיבה 7, בן דונקלמן, הוא
מבטיח לתושבי נצרת, תיכנו, לא נפגע בכם. בא אליו משה קרמלי, מפקד חזית הצפון, ואומר לו, גרש. מה פתאום לגרש? יש לי מילה, אמרתי לא יפגע בכם. אומר, מה זה לפגע? לא נפגע בכם, זה לא נהרוג אתכם. לא, לא, לא נפגע בכם, זה לא נגרש אתכם. זה ככה אני מבין את זה. אמר בן דונקמן למשה קרמלי, בוא נשאל את הזקן, בוא נלך לבן גוריון. אם הוא מביא פקודה בכתב, אני מגרש. אם אין פקודה בכתב, לא מגרש. מה קרה עם תושבי נצרת? עדיין פה, למה? כי בן גוריון לא יכתוב את זה. זה, זה, זה העיקרון. גם כי הם נוצרים, והיה התחשבות בעולם הנוצרי. נכון, גם... נכון, וכמובן גם הקרב שהתרחש פה, גם זה כמובן מאוד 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 השפיע. כל כך הרבה ערבים חזרו לאן חזרו? ללוד, עובדי רכבת. מי שנשאר מלוד זה תושבי שכונת הרכבת, צריכים כדי להפעיל את הרכבת. זאת גם הייתה שכונה קצת צדדית, מנותקת מהעיר, שלא הייתה מעורבת בלחימה. אז זה עובדי הרכבת, והיום הערבים של לוד הם לא לודאים. בעצם, אחרי שהסתיימה המלחמה, סליחה שאני משתמש במילה, אני אסביר במילה גטו, לא במשמעות של לקשר את זה לשואה, אלא במשמעות של לכנס אנשים מהרבה מקומות למקום אחד. למשל, יש את, היום קוראים לזה אשקלון, היום, אז היה זה מג'דל. אז העיירה הזאת נכנעה, והוא טוב, זה יותר מדי קרוב לעזה, והוא מסתננים והתבססו במג'דל, משם יצאו לפיגועים. אז לקחו את תושבי מג'דל והעבירו אותם ללוד. גם יש את הכפר, על כביש 38, מדרום לבית שמש, זכריה. יש שם מסגד. אז גם את הכפר הזה, יותר מדי קרוב לגבול, לקחו את התושבים שלו, העבירו אותו לרמלה. אז נוצר כאן בלוד ורמלה איזשהו קיבוץ של ערבים לא מקומיים. אחר כך גם הביאו לכאן, כשפינו את סיני, חלק מהבדואים שבנו על הכפרים שלהם את שדות התעופה החדשים, העבירו אותם ללוד, אחר כך העבירו גם השטפים מיהודה ושומרון, ונוצר שם איזשהו קונגלומרט מאוד לא חיובי של אנשים ממקורות שונים, שרוב רובם לא לודאים מקוריים. אז... אחרי שלוד ורמלה נכבשו, בית נבל הלגיון עוד החזיק פה, ביום יומיים האחרונים של קרוב 10 ימים הלגיון נסוג, נסוג קצת מזרחה מכאן, אבל לא, לא נסוג הרבה, בסך הכל הקו הירוק עבר, אתם יכולים לראות את הכפרים, אתם רואים, רחוק רחוק רחוק, איפה שכבר העננים נפגשים מקו האופק, אפשר לראות בניין גבוה, שם זה כבר רמלה. אבל הכפרים בורדוס, קיביה, הכפרים האלה ממש כאן, אתם לראות, זה... הלגיון הירדני לא, לא נסוג מכאן הרבה, בסך הכל זה היה הקו הירוק. איך? שם לא היה קרב משמעותי. כן, לא יודע בדיוק מה קרה שם, אבל לא מכיר שם איזשהו קרב רציני. אמרת שהלגיון הירדני בעצם הלך כמה קילומטרים אחורה. כן. והתבסס שם נצר, ולא התחדשו פה הקרבות. בעצם, אחרי קרבות 10 הימים, אנחנו, צה"ל והלגיון, נכנסו לאיזשהו סטטוס קוו, ולא נלחמו יותר. כן. עדה קטן מנסה לאתר אותו בכל דרך, שנים, למרבה הצער עד היום. כן. לא ידוע מה עלה בגורלו. אני אכנס גם לזה, אולי קצת... אביחי שמספרת עליו, שכחתי את שם המשפחה, בקרב שם שהשריוניות של הלגיון נכנסו שם, אז הוא קפץ שם, היה שם עם איזושהי כיתת לוחמים, כולם קפצו איזו תעלה להסתתר, הוא נעלם שם. לא מצאו אותו אחרי הקרב, ובהתחלה חשבו שאולי הוא נקבר בטעות בתוך קבר האחים של הערבים שם. חיפשו, לא מצאו, זה גם היה לו סביר, כי היה לבוש במדי צהל, היו כבר דיסקיות, לא היה סביר. ואז בשנים האחרונות העלה, שחד שם משפחה שלו, מורה דרך בשם חזקי, לא יודע, מתלמון או מדולב, חזקי בצהל ומתלמון. מורה דרך בא והעלה סברה משהו מקורי מאוד ונועז. בא ואמר, יכול להיות שאיבד שם את ההכרה, התעורר, לקה באיזשהו הלם קרב טוטלי, של, יש מצב פסיכולוגי כזה שנקרא איבוד זהות, ושהוא פשוט הלך עם הזרם הזה של 30-40 אלף אנשים, הלך לשם,
והוא אמר, בכפר ג'ילזון, זה נמצא מול תלמון, יש איזה אחד, בלונדיני, עיניים כחולות, מוזר, ערירי, אין לו קרובי משפחה. אמר לי, אילנה דיין, את תממני לי בדיקת DNA, אני מביא לך את התוכנית הכי טובה שלך בעשור הזה. עשו בדיקת DNA, ו... לא. כן, מצטער שאני ככה... אז זה הסיפור, אבל כן, יש עוד... מה שמשתרה, ויכל, מה? כן. אוקיי, אז ככה, אנחנו נמשיך ככה מכאן. מגדל מים, לא יודע מה הסיפור. רגע, סליחה, גן הבנים. שום, בדיוק ראיתי שלטים שחוגגים עכשיו 30. יישוב די צעיר, אז שהוא ייסד כאן את גן הבנים, לשמחתנו, לשום אין הרבה נופלים, ראיתי שם, אחר כך נעשה סיבוב ליד האנדרטה, בסך הכל 3. אז הם החליטו ככה לאמץ את נופלי תש"ח של חטיבה 8, ומנציחים אותם כאן, אחרי נעשה סיבוב ואני אראה לכם את האנדרטה, וזה, רק כשהגעתי לכאן הבוקר לעשות איזה סיור מקדים, ראיתי שיש פה עוד אנדרטה, לא כתוב של איזה יחידה הזאת ומי האנשים. תעזרו שם, תנחשו בעצמכם את מי מנציחים פה. לא כתוב, אני לא אמרתי כלום. יש פה איזה יחידה שאי אפשר לכתוב את השם שלה, מנציחים אותה כאן. פה, על הקיר הזה. לא, זה בסדר, אבל אני שואלת מה זה העמוד החום הזה? בגלל שאני לא מבין כלום באמנות, אני אשאיר את זה כל אחד בפרשנות שלו. הסתכלו על השמות, על המשפט של אלתרמן שתקרו לזה מי האנשים. אתם רואים, הערים שרואים שם באופק, זה כבר הרי ירושלים. למשל, אפשר לראות שתי אנטנות שם באופק, אחת בולדת, אחת פחות, זה המסרק, בית מאיר. שם אני עובד. אתה רואה פה קוצים, מעל הקוצים גבעה קרובה, מעל הגבעה הקרובה גבעה על האופק. יש שם שתי אנטנות, זה בית מאיר, וכן, אחר כך עם שורש, אחר כך אזור של נווה אילן, מעלה החמישה, לא, זה פחות. מה עוד אנחנו רואים פה? אפשר לראות את הגבעה שם הרחוקה, כפר אוריה, סוגר לנו ככה את המרחב של השפלה, המפלצת של רמלה, וקצת צפונית אליה. זה המפלצת של נשר. ככה באזור של שום קוראים לזה המפלצת, אז נדבק לי. אז מימין, קצת צפונה ומערב, העיר רמלה עצמה. מרמלה אנחנו קצת מזרחה וצפונה, העיר לוד. אלה כמובן היו הנושא המרכזי שלנו. מאחורי לוד, בקו ישר, זה ראשון לציון. בן שמן. כן, ובסוף נגיע לבן שמן, מראשון לציון, הולך לצפונה, כבר בת ים, גוש דן, וממש באופק אפשר לראות את נתניה, לראות את קריית שדה התעופה, כל האנגרים הגדולים שם. איפה בן שמן? כן, כאילו הגענו לפה לכאורה בשביל בן שמן, אבל רואים פה את הכל חוץ מבן שמן, אז רק אסביר איפה היא נמצאת. יכולים לראות את הקצה של יער בן שמן, שהוא נמצא ככה חצי בצל, חצי באור. אז מאחורי הגבעה הזאת, שם מתחתיה, קצת מוסתר, שם נמצא המושב בן שמן. ועכשיו נדבר על בן שמן במלחמת העצמאות. יכולים לשבת, תצפית, סיימנו. מה זה המגדל הכי גבוה, הכי צפוני? הכי גבוה צפוני זה כפר נתניה. נתניה זה קו, זה הכי רחוק שרואים. בן שמן מלחמת העצמאות, ואני אתחיל מזה אמירה של בן גוריון, שזה שבן שמן שרדה את מלחמת העצמאות זה נס גלוי. כי בן שמן, היא מוקמת פה כבר ב-1904, רוכשים את הקרקעות, 1909 נבנה כאן המוסד הראשון, בהתחלה המפעל, אחר כך כפר נוער, אחר כך מוקם גם מושב. מודבר פה במושב מאוד קטן, שבתחילת מלחמת העצמאות נמצאים בו כ-300 איש. בתוך מרחב, שאני לוקח את המרחב של לוד רמלה, סך הכל יש פה 100,000 תושבים ערביים. 70,000 בשתי הערים, ועוד פליטים, גם פליטים שהגיעו מיפו, אבל גם כפרים שנמצאים פה. למשל, מה שהיום מושב חדיד, זה היה חדיתה. מחלף הנבאה, אינבה. כאן גימזו, זה ג'ימזו גם כן, היה כפר ערבי, כמעט כל מקום שהיה בו יישוב יהודי, אז היה יישוב ערבי.
ובן שמן... אנחנו זוכרות, זה בסדר. בעצם בקפטט בנובמבר, שכולם יוצאים לחגוג, הדוקטור לימן שמנהל פה את כפר הנוער, הוא יושב וכותב מכתב לבן גוריון, עם בקשה שהוא יגיש לאום לאיזשהו תיקון גבול. כי בעצם בן שמן היא אחד מאותם יישובים שנותרים בעצם בשטח המדינה הערבית. ובעצם בן שמן מבלה במרכאות את כל מלחמת העצמאות תחת מצור. אז בחלק הראשון של מלחמת העצמאות, שהבריטים עדיין נמצאים פה, אז המצור לא חמור במיוחד, כי הבריטים מארגנים שיירות לבן שמן. אחת מהם, לא זוכר את התאריך המדויק, יושב לי בראש אבל 14 בדצמבר, בחודש אני לא טועה, אבל אולי ביום. כן, מדברים בתוך חג חנוכה, יוצאת שיירה לבן שמן, מלווה, אז היא עוד לא הייתה מלווה על ידי הבריטים, והיא עוברת דרך מחנה בית נבלה. מחנה בית נבלה יושב שם על ליגיון כבר, אבל ליגיון הוא עדיין תחת פיקוד בריטי. כלומר, אין סיבה לחשוש מהליגיון, הם עוברים שם, אבל באופן מאוד מפתיע, הליגיונרים שהם תחת עדיין פיקוד בריטי, מדים בריטים, פותחים באש על אותה השיירה, ו-14 הרוגים שם בתוך מחנה בית נבלה. היום בכניסה למושב בית נחמיה יש אנדרטה לזכרם. אז הבריטים אולי מחוד כפיצוי על האירוע הזה, מאוד מקפידים להעביר את השיירות לבן שמן בפתחה, אבל מאפריל והלאה, שהבריטים כבר מתחילים לצאת מכאן, בן שמן נכנסת לתוך מצור מוחלט, חתכו להם את קו הטלגרף, אין טלפונים, ובעצם איך בן שמן מצליחה להחזיק. אז בעיקר מה שמחזיק את בן שמן זה שירות האוויר. עדיין אין ממש חיל אוויר, זה איזשהם מטוסים אזרחיים שסבו אותם לכל מיני משימות תצפית, תובלה. הם הכשירו בעמק שם איזשהו מסלול נחיתה, וככה העבירו לכאן גם אספקה, גם לוחמים, ואני אגע בסיפור של טייס אחד שזכה בעיטור הגבורה, צבי זיבל, כונה צ'יבי. נחת כאן עם המטוס שלו כדי להביא אספקה, אבל מהכפר חדיד, איפה שהיום המושב חדיד, פתחו באש על מסלול הנחיתה, והוא לא יכל בעצם לגשת חזרה למטוס כדי להטיס אותו בחזרה. מה שהוא עשה כדי להגיע חזרה למטוס, שאל את החבר'ה, יש לכם טרקטור? כן. טוב, טרקטור פתוח, לא ממש עוזר. התחיל לבנות לעצמו משוריין, פשוט שמו שם שקי חול, אורז, מה שיש, בנו איזשהו קיר מגן על הטרקטור, נסע עם הטרקטור עד למטוס, וקפץ מהטרקטור אל המטוס. עכשיו הוא נמצא בתוך המטוס, אבל איך ממריאים? הוא אמר לטרקטור, תלווה אותי תוך כדי המראה, יצר לו קיר חיפוי, מהקיר חיפוי הזה מתקדם עד שתפס מספיק מהירות, והתעופף מכאן. על המעשה הזה הוא זכה בעיטור הגבורה, מלחמת העצמאות זה עוד נקרא גיבור ישראל, העניקו רק 12 כאלה כנגד 12 שבטי ישראל, אז הוא אחד מהם. הוא נהרג בסופו של דבר במבצע חורב, המטוס שלו הופל באזור רוג'ל חפיר, סיני. יפה שבלונדין מרת. כן, גם דבר בלונדיני, יפה. תלמיד טוב. כן, אז סיפור אחד על על מטוס כאן, פה בבן שמן, הם הצליחו גם, אתם יודעים שזה מסלול נחיתה מאולתר לגמרי, אז הרבה פעמים המטוסים היו מתהפכים, מתקלקלים, אז פה בבן שמן פתחו איזושהי סדנה לתיקון מטוסים, ומה שקרה זה שתחשבו מה קורה לאיזשהו תצפיתן של חסן סלם או של ליגיון, בא רואה מטוס אחד נוחת, שניים ממריאים. הם הגיעו למסקנה שבבן שמן יש סדנה לייצור מטוסים ויש שם איזה משהו פלאי כאן במושב הזה. איך בעצם בן שמן הצליחה להחזיק? אז בעצם הטיסו לכאן פלוגה שתבוא ותתגבר את כפר הנוער המקומי והמגינים המקומיים. הטיסו לכאן את הפלוגה הדתית של תל אביב. רק אני אפתח ככה סוגריים מאוד מאוד גדולים על מה זה בעצם הפלוגה הדתית. אז לפני שאני התגייסתי, לפני איזה 7 שנים, אני חושב שזה היה,
כל הדיבור היה של איך דתי מסתדר בצבא, כל השיחות מוטיבציה, מה צריך למפקד, מה הזכויות שלך. חבר'ה, זה כלום, זה משחק לעומת איך זה להיות דתי במחתרת. כי כל האימונים של המחתרות היו מתרחשים בשבת. כי זה בעצם, זה לא צעד מקצועי, זה הזמן היחיד שאתה יכול להתאמן מי להפסיד יום עבודה, וגם הזמן היחיד שאתה יכול להסוות בו את האימונים והמסעות במסווה של טיול שבת. אז לכן, אדם דתי שרוצה לשרת בהגנה, אליהו חן ציון, מי שהמפקד הפלוגה פה מספר, שהוא היה הולך, איך היה מתאמן, בשבת בבוקר יוצא מהבית בדרום תל אביב, הולך לפנות בוקר את כל תל אביב, מתפלל ותיקין בצפון תל אביב, ושם ממשיך בהליכה עד הפרדסים של פתח תקווה, ושם עושים את האימונים. זו הקרבה שאדם דתי נדרש לעשות, וגם אתם יודעים, מי שבקי בהלכה כמובן יצא מתחום שבת, אבל איזה הקרבה צריך בנושא של שבת, גם בנושא של כשרות. אם יוצאים לקורס מקים שבועיים, אין אוכל כשר. אדם צריך להביא לעצמו אוכל לשבועיים, ועם זה להסתדר. או סיטואציה אחרת, היה אימון בשבת, הסתיים בשבת בצהריים, מה עושים עד מוצאי שבת? אז לוחמים דתיים נשארים בחולות של ראשון לציון, נשארים שם כמה שעות, לבד, בזמן שכל החברים כבר הלכו. גם בנושא האווירה, היום החילוניות היא חילוניות של ברירת מחדל, מה שנקרא, זה דור שלישי ורביעי כבר, אבל בתקופה ההיא להיות חילוני זה היה דבר מאוד עקרוני, ודתיים לא הרגישו בנוח מבחינת האווירה בלשון המעטה. אז לכן הוקמו כל מיני מסגרות דתיות, היה פלוגה בחיש תל אביב, גם בפלמ"ח הייתה מחלקה דתית בתוך יפתח, באלכסנדרוני הייתה פלוגה דתית, מי שמכיר את הסרט פלוגת האלוקים, אז זה עליהם. קמו כל מיני מסגרות דתיות נפרדות, ושימון אבידן, מי שהיה מחד גבעתי, באותו זמן הם השתייכו עדיין לחטיבה הזאת, אחר כך הביאו אותם לקריאתי, הוא החליט להטיס את הפלוגה הזאת כאן לבן שמן. שימון אבידן, איש מפם, לא דתי, אפילו אפשר להגדיר כאנטי דתי, אבל הוא ידע מאוד להעריך את הלכידות החברתית של הפלוגה הזאת, ולכן הוא סבר שהם הכי מתאימים כאן להכניס אותם במטוסים לתוך המצור בבן שמן. הם גם נלחמו היטב בקרב בשכונת התקווה, מי שמכיר ממש בתחילת המלחמה. אז למרות החילוקים התיאולוגיים מאוד העריך אותם, הטיס אותם לכאן. והם בעצם התנהלו פה במצור, יש אומרים 150 ימים, יש אומרים 99 ימים, תלוי מתי קובעים שהמצור היה הרמטי. אולי כמה אנקדוטות כאן מהפלוגה הדתית. אז קודם כל, במסגרת ההטסות לכאן, גם מטיסים להם סטים של גמרות. וגם נוצרו פה הרבה דילמות הלכתיות מאוד ייחודיות. אחת מהן למשל, מגיעות לכאן שיירות, לפעמים מטוסים, וגם מביאים איתם, כמובן שפורקים את האספקה, פיקוח נפש וכו', אבל מה עושים עם המכתבים? האם מותר לפתוח מכתבים בשבת? לא ביקוח נפש פיזי, אבל אולי יש פה משהו רוחני. אז פה הוועדה הלכתית של הפלוגה מחליטה שלא פותחים מכתבים. מאוד מעניין, אני התחלתי דרכי בבית ספר שדה כפר עציון, אז אני מודע לדילמות שהיו שם גם יישוב דתי במצור, אז גם שם הייתה אותה דילמה עם מכתבים, לפתוח או לא לפתוח. אז כפר עציון דווקא החליטו לפתוח, אבל אנשים מיוזמתם קיבלו על עצמם לפני משורת הדין לא לפתוח. אותה התלבטות. עוד התלבטות מקבילה. כאן, בנוסף לפלוגה הדתית, אז צירפו אליהם עוד שתי כוחות. אחד, זה נקראו הפרטיזנים. הפרטיזנים, אלה היו אנשי גחל, שהגיעו לכאן בתחילת המלחמה, אמרו להם שסידרו להם עבודה בבן שמן, ולא ידעו שהם נכנסו פה לתוך מצור, אז הצטרפו אליהם. ועוד פלוגה שנקרא ליגיון המשתמטים. אז ליגיון המשתמטים נערך, כן, היה במלחמת העצמאות, היו גם משתמטים, אתם יודעים, 600 אלף איש, יש גם כאלה. אז יצאו למבצע. לא משתמטים, כן. נציג את זה בצורה די חיובית. בסוף, הרוב לא היו עד שקם המדינה. אחרי שקם המדינה, אז היה צהל. אבל עד שקם צהל, המיעוט. היה בפלמ"ח, בהגנה, בלח"י. כן, מה שאני מספר זה כבר אחרי הקמה של צה"ל, כמו שהיו פקודות גיוס,
היו כאלה שלא התגייסו, אז נערך מבצע בצר בתל אביב, תעשו שם כמה, אחר כך תפסו אותם טוב, עכשיו צריך לשלוח אותם לאנשו, אבל איפה אתה יכול לשלוח אותם, לסמוך עליהם שהם לא יברחו שוב? הטיסו אותם לכאן, לבן שמן. מפה לשם אתם חושבים, אלה נחנחים, זה, הם הוכיחו את עצמם בקרביות יוצא דופן, שהם יוצאו למבצע הסתננות מבן שמן לתל אביב, דרך קווי האויב, כדי לחמוק מהבסיס. אליהו חן ציון, המפקד פה, תפס אותם, החזירו אותם, מסוים שבסוף הפכו למם צדיקים, מה שקרה, חתול לשמור על השמנת. בקיצור, לא כולם פה יהודתיים, זה, מפה התחלתי. מה אז... מדובר בלגיון? מחלקה, אני יודע. מחלקה פלוס, לא יודע. זה לא איזה כוח אורגני. למה עשו את כל המאמץ הזה? למה נפינו? למה בן שמן? אז אחד זה הקרבה לשדה התעופה. קודם כל עקרונית, לא מפנים יישובים, זאת הייתה ברירת המחדל. נכון, בגלל נתן פקודה לפנות את בית הערבה ואת האתרות. נכון, זה היה אחרי שגוף עציון נפל, אבל העמידה מלכתחילה הייתה לא מפנים יישובים. היו כאלה שכן, אז בן שמן, אחד זה בגלל קרבה לשדה התעופה, רצו להשתמש במקום הזה כקרש קפיצה להשתלטות על השדה תעופה, וגם מה איך שיגאל אלון ראה את זה, מה נכון, בן שמן עכשיו בעורף האויב, זה... אני מבזבז עליה פלוגה פלוס שהייתי יכול להשתמש במקום זה הם תקועים במצור, אבל הוא כבר ראה את הנולד, אמר שמקום שהוא בעורף האויב הוא גם יכול לשמש אותי כקרש קפיצה וזה באמת מה שקרה. בן שמן היא הייתה בעצם נקודת הציר שסביבה המבצע הדני, אז במקום הזה גם הוכיח את עצמו. כמעט ולא, וזה בדיוק השאלה שרציתי להעלות תכף. רק נגיד להתלבטות ההלכתית, שהשוחט כאן של בן שמן, שחט פרה, מסתכל, אמר, אוי, נראה בודק, אני לא יודע מה צריך, אני לא שוחט, לא יודע בדיוק מה הסימנים, אבל טוב, זה כנראה טריפה. בסה, כן. אומרים, טוב, זה לא פיקוח נפש, אנחנו לא פה בחרפת רעב, ברוך השם. אמר, נזרוק את זה. אבל אז הוא שומע... את אחד הפרטיזנים, אתם מצליחים לשמוע או שזה... אז... אז מגיע שוחד אומר טריפה, ואחד הפרטיזנים הוא שומע אותו ככה שהוא ביידיש ככה, אומר טוב יאללה, ניקח את זה לעצמנו החילונים בערב, נעשה קומזיץ, למה לא? אומר שוחד, מה זה, לפני עיוור לא תיתן מכשול, הוציא את הפר החוצה ושרף את הפר, שרף את הכל, קיצר התחיל שם איזשהו מתח סביב הקומזית שבוטל. גם פה מחוזר גוש עציון התרחשה בדיוק אותה דילמה. מי שמכיר את שיירת נבי דניאל, היה שם את הפר זימרי, שעיכב את כל השיירה ואולי הוביל לאסון שם של השיירה. אז הפר זימרי הזה בסוף הסתבר שהוא פצוע, טרף. אותו, לא, שם היה סיפור, שלא היה להם שוחט. סליחה, שחטו אבל לא היה מנקר, משהו כזה. ואז יש שם שלושה קיבוצים דתיים, אבל רבדים, קיבוץ רבדים היה חילוני. אותו מה עושים עם הפר? מפה לשם בסוף החליטו להביא את זה לחילונים ולוותר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז מעניין, שתי יישובים לצוערים, בדיוק אותם דילמות הלכתיות. אז כבר שאתם, רגע, 100,000 ערבים מסביב, סך הכל 300 אנשים כאן בבן שמן, איך יכול להיות שבן שמן שרדה? כמו שבן גורן אמר, זה נס. אפשר להגיד זה נס, אפשר לתת הסבר, ופה אני נותן קרדיט ליהודית בדש, חברתי, עמיתתי בבית ספר שדה שער הגיא, שעשתה על זה עבודה סמינריונית, שאלת השאלה, למה בן שמן לא נכבשה? אז כמה הסברים לזה? קודם כל, היה פה איזשהו הסכם ג'נטלמני שהיה בעוד יישובים בארץ, בין אנשי בן שמן ללוד. בן שמן יושבת על הכביש ללוד. אמרו להם שבן שמן, אנחנו לא נפגע בציר שלכם, אתם לא תתקפו אותנו. בסך הכל זה די עבד. אגב, בספרות הערבית מחשיבים את מה שקרה כיבוש של לוד כבגידה של אנשי בן שמן. למשל כשהמשטרת לוד שמה סרבה להיכנע ופתחו שמה באש על ראש העיר, ראש העיר של לוד נכנע. ואז הוא הגיע ללוחמים שנצורים שם במשטרה ואמר להם תיכנו גם. ירו בו, הרגו אותו במקום וצעקו לו, זה בשביל בן שמן. אני אומר, אתה חתמתם היהודים על הסכם, היא התקפה, בסוף מבחינתם, מאיפה הגיע הטור של משה דיין? מבן שמן, זה אנשי בן שמן אלה שתקפו אותנו. אז היה את ההסכם הג'נטלמני הזה.
וגם היה כאן, היו כאן הרבה תרגילי הטעיה, להטות כאילו בבן שמן יש כוח גדול. סיפרתי את הסיפורים על המפעל לייצור מטוסים שלכאורה היה פה. הם גם הוציאו כל מיני סיורים כדי להפגין כאילו יש כאן כוח גדול שיוצא למשימות התקפיות. וגם למשל הגיע לפה כתב של הארץ, של מעריב, לעשות כתבה לכבוד האנשי בן שמן, עשו פה השבעה לעצמם, השבעה לצהל, הגיע לכאן כתב, חזר לתל אביב, ואז בכוונה כתב בעיתון, גדודי בן שמן נשבעו היום לצהל. מה זה גדודי? היה פה, לא היה פה אפילו גדוד, אז הוא כתב גדודי, אבל ידע שגם המצרים והירדנים קוראים את העיתונים האלה. אז היה את ההטעיה. וגם היה פה אלמנט של, בגלל שבן שמן הייתה כל כך נוחה לכיבוש, אז בעצם אמרו הליגיון, למה להתעסק עם בן שמן? זה, ממילא זה לא מאיים אותנו, נשאיר את זה לסוף. וככה דווקא בגלל החולשה בעצם הפכה לחוזקה, וככה בן שמן בעצם הצליחה לשרוד את המצור הזה. אחרי 150 יום חטיבת יפתח שמאגפת את לוד ככה דרך הגבעות האלה, מגיעה אל המושב בן שמן. בראש הטור נוסעים יגאל אלון ויצחק רבין, בניגוד לכל הפקודות, שתי המפקדים הבכירים נוסעים ככה בראש, עולים על מוקש, רבין לא איבד את הרגל, נקע אותה, משהו כזה, איך מפה לשם יגאל אלון בראש הטור מגיע לבן שמן, וסוף טוב, ובן שמן משוחררת אחרי תקופה מאוד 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 ארוכה. בזמן הכיבוש של לוד על ידי חטיבת יפתח והגדוד של משה דיין, אז הפלוגה הדתית יוצאת מהמושב ומשתלטת כאן על הכפר הזה, כפר גימזו, כדי בעצם להבטח את האזור מפני התקפת נגד שאכן מגיעה. וכאן במקום הזה נהרגים שניים מלוחמי הפלוגה, פה הלוח לזרחה, מרדכי יס ואברהם צבי נהרגים כאן. הפלוגה הדתית בעצם קבעה את האנטר ההנצחה שלה כאן בסמוך ביער, בגלל שזה האזור שבו נלחמו. נלחמו גם בגוש עציון חלק, גם בערי ירושלים, אבל את האתר ההנצחה הם קבעו כאן. לוד, 11 ביולי, אולי 12. תחזור למה שאמרת. מה? זה פלוגה דתית של חיש, של ההגנה? כן, הם היו גבעתי ואז העבירו אותם לקרייתי. אבל הפלוגה הזאת לא כולה הייתה כאן, היו ספיחים שלה בערי ירושלים, בגוש עציון היו חלק. והקרב בקיספלוג'ה שם? זה של אלכסנדרוני, פלוגה דתית של אלכסנדרוני, פלוגה דתית אחרת. פלוגה דתית אחרת. זה כן. הסרט פלוגת האלוהים? כן, זה על זה הסרט. הפלוגה הדתית... יש פה אנדרטה של הפלוגה הדתית, ממש כמה מאות מטרים מכאן. פה אני לא ראיתי, אולי אחר כך נסתכל. אני חוזר לפלוגה הדתית שבאמת הוכיחה את עצמם. יגאל אלון גם רצה לצרף אותם לפלמ"ח, ליצור איזה גדוד דתי, אבל בסופו של דבר, בסיום מלחמת העצמאות, כל המסגרות הדתיות הנפרדות מפורקות. ולמה זה קורה? אז קודם כל זה חלק ממגמה כללית, בן גוריון מפרק את הפלמ"ח וגם את המחתרות, כי הוא לא רוצה איזשהו כוח שלא באופן רשמי כפוף לאיזושהי הנהגה פוליטית אחרת, כמו שהוא רואה את הפלמ"ח כשלוחה של מפ"ם ואת האצ"ל שיקבלו פקודות ממנחם בגין שבחירות, הוא לא רוצה איזשהו כוח שיכול להיות שהוא יקבל פקודות מהמזרחי. אז זה כיוון אחד. כיוון אחר, כיוון שאותו הוביל לרב גורן, הוא לא רצה מסגרות דתיות נפרדות, כי בעצם מככה הוא פותר את הצבא משמירת מצוות בסיסיות. הוא רוצה דווקא לפזר דתיים בצבא, כדי לחייב את הצבא לשמור על שבת, על כשרות, בצורה מינימלית. הרב גורן מוביל את זה. דווקא השרים הדתיים של המזרחים מתנגדים לזה. אבל בסופו של דבר הרב גורן ובן גוריון מכריעים לכיוון הזה והמסגרות הדתיות מפורקות. עוד אולי סיבה שאני לא יודע אם בן גוריון והרב גורן חשבו על זה, רעיון שלי,
זה שהדתיים מרוכזים במחלקה, פלוגה אחת, זה יכול להוביל לאסונות שהכין התרחשו. מה שקורה בכיספלוד זה שהפלוגה הדתית של אלכסנדרוני מחותרת שם, ופלוגה שלמה מחוסרת. עכשיו, מה זה פלוגה שלמה? זה אנשים האלה, זה אנשים שההורים שלהם כולם גרים בבני ברק, ובשבת אחת בית כנסת שלם הופך להיות אלמן. שקול, כן, סליחה. ואותו אירוע קורה בסדר גודל של מחלקה בחורבת קריקור, היום המושב כפר אורנים מול מודיעין. בהמשך מבצע דני, הם בעצם ניסו להגיף את לטרון מצפון, נכנסו שם לאיזשהו כיתור של הליגיון, ומחלקה דתית שלפתח בעצם מחוקה. אז אירועים מהסוג הזה הם גם יכולים להיות כבדים מדי על האוכלוסייה שממנה, זה יכול להיות רחוב אחד בתל אביב, זה יכול להיות מושב אחד, דתי אחד, זה מסוכן מדי למורל האזרחי, וגם יכול להוות פתח לכל מיני תיאוריות קונספירציה, שלחו אותם בגלל שהם דתיים וכולי, אז באמת טוב שהפיזור הזה הוא בריא מכל הבחינות. זה היה בעצם הסיפור של הפלוגה הדתית. מה עם מבצע דני? אז אמרנו, השם הקודם הוא לרלר. לוד רמלה לטרון רמלה. אז לוד ורמלה, סיפרנו את הסיפור בהרחבה, כיסינו את השטח גם בתצפיות, גם בתוכן. המשך המבצע, ארוך מדי בשביל יום שישי, ורק נגיד בסופו של דבר, מה המבצע היה? מבצע לגאולת ירושלים. ככה בן גוריון הגדיר את זה. אז לוד ורמלה נכבשו, לטרון, וכמובן שרמלה לא. והאם המבצע בעצם עמד ביעדים שלו? אז לכאורה לא, אבל בעצם כן. למה כן? כי ביום האחרון של המבצע, כוח מחטיבת הראל יורד מדרך בורמה לכיוון הרטוב, ובעצם מרחיב את פרוזור ירושלים, ממש בלי קרב. המצרים פשוט נסוגו משם, משתלט על עוד כמה קילומטרים, מכפיל את השטח של דרך בורמה, בעצם יוצר שטח שעליו אפשר לסלול כביש רציני, היום כביש 44, כביש הגבורה. כך שבעצם הדרך הראשית לירושלים שאותה בן גוריון רצה, אכן השטח שעליו נמצאת הדרך הזאת כן הושג במבצע הזה. דבר שני, צינור המים. עם צינור המים. אז על המשאבות בראש העין, חיילי אלכסנדרוני תופסים אותם, והם רואים שם על המשאבות את חומרי הנפץ שישאיר שם הכוח העיראקי. הוא כבר הדליק את הפתיל, אבל איזושהי תקלה טכנית והמשאבות ניצלו. השטח שעליו הצינור עובר מכאן ועד לטרון בידינו, אבל לטרון לא. המשאבות של הטרון נותרו בידי הליגיון, ואכן, אני חושב שזה היה ב-9 באוגוסט, באמצע הפוגה השנייה מפוצצים שם את המשאבות, ואין צינור מים לירושלים. אבל כאן, גם לבעיה הזאת נמצא דרך עוקפת, יום אחרי שהליגיון פוצץ את הצינור לירושלים, כבר הושלם קו השילוח, שעל דרך בורמה יצר צינור חדש שמוביל מים לירושלים. כן, בחולדה יש שם את המאגר הגדול, וככה בעצם, אמנם בדרך עקיפה, אבל המבצע עמד ביעדים שלו. וגם אנחנו, ליום שישי הזה הקצר, עכשיו עמדנו ביעדים שלנו, כיסינו את התוכן, ראינו מקומות יפים, גם איזה גאוויר פה העיר לנו פנים. אז שבת שלום לכולם. כן, תוך כדי, רק נגיד, כמו שאמרתי, אתם באמתים לטיולים ככה, הצטרפתם אלינו ככה באמצע, יש לנו עוד שתי סיורים בסדרה, בלוד שבוע הבא, לא שלי, של יובל רכזת ההדרכה שלנו, ועוד שבועיים ברמלה, זה ביחד איתי. אם עמי תרצה לשתף פעולה, אנחנו כבר נדסקס על זה בפרטי, אבל כמובן שאפשר להירשם דרך בית ספר שדה שער הגיא, הרשמה פתוחה, כולם מוזמנים.